עשה משהו רע בדברים האלה, פה זה משהו, פה זה ככה, אבל עדיין צריך לעשות משהו. אתה בכל מקרה עושה, זה לא צריך. גם אם לא תעשה, אתה עושה. אבל אתה בכל מקרה עושה. בכל מקרה, גם שאתה אומר, בוא נלך לישון, גם בשינה אתה עושה. אבל גם אני מדבר על כסף, שאתה חייב לאכול ואתה חייב לקנות אוכל. נכון. אז אתה חייב לעבוד במשהו שאתה רוצה לקנות. אוקיי. אז השאלה היא אם יש משהו שאתה יכול... זה לא נכון, אתה יכול לקבץ נדבות. נכון. אבל זה גם לעבוד. גם לאכול זה לעבוד. אפילו נגיד שאתה אומר, טוב, לך מקרר, אפילו לאוכל, גם לאכול זה לעבוד. אבל איך זה גני שיש משהו שמעניין אותי כאילו, ואותך משהו אחר, ואותו משהו אחר, וכאילו... יש דברים כאלה שמעניינים אותי. אז בוא, אז בוא השאלה בעצם, בוא תשאל את השאלה. לא, שאלה, אני מרקד אותה. אתה רוצה שנמשיך את השאלה מהפעם הקודמת ונרחיב אותה? כן. אוקיי, אז השאלה שלך בפעם הקודמת הייתה לגבי נושא של בחירת קריירה. איזה תחום עיסוק לבחור? ואז אני עניתי לך, זה בדיוק בסוף, אז קיצרנו, עניתי לך שמצד אמת זה לא משנה, כי, לא, כי אתה שאלת אותי, האם יש משהו שאם אני אתעסק בו אני אהיה מאושר, זה מה שאתה שאלת. אני אמרתי לך שלא. כאילו, על השאלה הזאת אמרתי לך שלא. זה לא משנה מה תעסק. לא, לא שאני אתעסק בו אני אהיה מאושר, זה, אני רוצה לעשות, כאילו, יש משהו שאני אוהב כאילו לעשות. עכשיו אני תכף אתן לך תשובה מכיוון אחר, כן? אני רק רוצה בשביל הפרוטוקול. פעם הקודמת אתה שאלת, האם יש משהו שאם אני אעשה אותו, אז אני אחווה שלמות. אמרתי, אין דבר כזה, זה לא תלוי במה שאתה עושה. זה תלוי באיך אתה חווה את מה שאתה עושה. אתה יכול... לא משנה מה אתה עושה, שאלה מה אתה חווה, אוקיי? זה היה בפעם הקודמת. עכשיו, ובכל זאת, עכשיו נמשיך את הנושא. טוב, אז מה לעשות? אז מה כן לעשות? מה כדאי לעשות? אוקיי? עכשיו, אם בן אדם מגיע לשלמות, במרכאות, כן? אז זה לא משנה לו מה הוא עושה. כל מה שהוא עושה זה טוב באותה מידה. למה? איך הדוגמה? בעיקרון בן אדם רוצה ליהנות. בן אדם רוצה ליהנות. נגיד אתה אומר, אני רוצה לעבוד כדי לחיות. למה אתה רוצה לחיות? כי אתה חושב שזה טוב. ואתה רוצה שיהיה לך טוב. ואתה חושב שלחיות זה טוב. אז אתה רוצה לעבוד כדי לחיות. כאילו אתה רוצה בעצם שיהיה לך טוב. זאת אומרת, התכלית זה שיהיה לך טוב. טוב, ליהנות, איך שתקרא לזה, כן? עכשיו. עכשיו הנושא הוא כזה. עכשיו, יש, עכשיו מה זה אומר? שאם אתה כבר עובד, בוא תנסה לעבוד במשהו שיגרום לך להרגיש טוב. עכשיו השאלה היא זה, בוא ננסה לנתח מה גורם לבן אדם להרגיש טוב ואיך לפי זה לבחור את הקריירה, את המקצוע, את התעסוקה, אוקיי? עכשיו תסתכל, אז התחלתי להגיד, בן אדם שהוא בשלמות מבחינת הפרוטוקול הכל טוב אצלו באותו מידה, ולמה? כי מה גורם לך להרגיש טוב כשיש משהו שיותר מעניין אותך, שיותר... אוקיי, עכשיו יש הרבה אנשים שאומרים, אתה יודע, הדבר הזה לא מעניין אותי, הדבר הזה כן מעניין אותי. אבל כשמישהו אומר, הדבר הזה לא מעניין אותי וזה כן מעניין אותי, יש הרבה אנשים שחושבים שהם חכמים. הוא אומר, אני חכם, אני לא מעניין אותי הדבר הזה, דבר פשוט מדי בעיניי. אבל מי שאומר, תתרכז ברמה הלוגית, אוקיי? בן אדם שאומר, הדבר הזה הוא פשוט לי מדי ולכן הוא לא מעניין אותי, זאת אומרת שהוא לא מספיק חכם. כי אם הוא היה מספיק חכם, אז גם הדבר השני לא היה מעניין אותו. אם אתה אומר, זה לא מעניין אותי, אבל זה מעניין אותי, זה בגלל שאתה לא מספיק חכם. אם היית מספיק חכם, גם הדבר הכי חכם לא היה מעניין אותך. אם שום דבר לא היה מעניין אותך, כי הכל היה פשוט לך, אז או שהיית נדפק לגמרי, ששום דבר לא מעניין אותך, או שהכל היה מעניין אותך בו תמידה. אבל אם בן אדם עושה נפרדות, הוא אומר, תקשיב, זה לא מעניין אותי וזה מעניין אותי, והוא חושב, וואלה, אני כל כך חכם שהשפיעות האלה לא מעניינות אותי, זה לא כי הוא חכם, זה כי הוא טיפש. כי אם היית חכם אמיתי, גם הדבר השני לא היה מעניין אותך. אוקיי, עכשיו לכן ברמת הפרוטוקול, ברמה הפורמלית, בן אדם שהוא בשלמות, הוא הכל טוב אצלו באותה מידה, אני, הכל, לא משנה מה. כי הוא חווה את כל המציאות אחרת, כאילו, כי כל המציאות הוא חווה אותה אחרת. זה כמו נגיד שאלוהים, נגיד מצייר את המציאות, כן? לא אלוהים מישהו. נגיד, הכוח שמניע את העולם מצייר את המציאות. אתה חושב שזה אכפת לו מהפרספקטיבה שלו, אם הוא מצייר ציור כזה או ציור אחר? זה ציור. אני חושב לתפוס את זה שאתה... שאילו משנה מה יקרה לך, אני לא אומר שבעצם אני לא יכרס ולא... אני לא אמרתי לך שאתה שם. לא אמרתי לך שאתה שם. רק אמרתי לך שתבין מה התכלית, למה אני מקדים את זה. כי תכף אני אגיד לך מה כן לעשות, איך כן לבחור. תכף אני אגיד לך מה אני ממליץ לך, מה לעשות, איך לבחור קריירה ואיך כן להתקדם, אוקיי? אבל לפני שאני מסביר לך על הנפרדות, שזה טוב וזה רע, ותבחר את זה ולא תבחר את זה, לפני גם בשביל הפרוטוקול אני אומר שתבין שמצד האמת, אתה צריך להגיע למצב שיהיה לך את כל ההנאות בעולם בלי להיות תלוי בשום דבר. אוקיי, קודם כל, כאילו חייבים להגיד את האמת. האמת היא שמצד האמת,
אתה צריך להגיע למצב שכל הדברים בעולם יעניינו אותך באותו מידה, לטוב ולרע. כי אתה תראה את הכל בצורה אחידה, אוקיי? זה קודם כל שיהיה ברור. עכשיו, השאלה המעניינת זה איך מגיעים לזה, והשאלה השנייה זה איך, נכון? זו השאלה, אוקיי, איך אני יכול להגיע למצב שהכל יעניין אותי באותו מידה? כאילו שהכל יעניין אותי ושתמיד יהיה לי התחדשות והתלהבות, נכון? זו השאלה הכי מעניינת בעצם, נכון? רגע, אבל איך אז תוכל להישאר באותה קריירה ולא עם מייסטנדה? אתה רוצה לפנות זמן לדברים אחרים כל הזמן. זה בדיוק הרעיון. למה בן אדם רוצה לפנות זמן לדברים אחרים? כי הוא אומר, זה לא מעניין אותי, אני רוצה דברים אחרים. הרעיון הוא שהסורס, המקור של ההנאה שלך, צריך לבוא מבפנים. בלי להיות תלוי בלבוש החיצוני של המציאות. זאת אומרת, אתה יכול ליהנות, גם אם יזרקו אותך לשבי ויעבידו אותך בפרך לטחון אבנים, אתה תהנה מזה. בדיוק כמו אם אתה עכשיו מפצח את האטום, כאילו, או עוזר לנזקקים, או כל שיגעון אחר. כי ההנאה, המקור שלה, הסורס, צריך לבוא מבפנים, לא מבחוץ. כאילו, ההנאה צריכה לבוא מהסינכרון, מההתאמה בין ה... רצון שלך לבין המציאות, בכלל לא קשור למציאות, מבחינתך שיהיה מציאות כזאת, כזאת, מה אכפת לך? שתהיה נכה, שתהיה משותק, אז זה משנה. בדרך כלל הנאה נובעת בתוך רצון שלי שמתממש. זה מה שאמרתי, רצון שמתממש, יש התאמה בין הרצון לבין המציאות. זה בדיוק מה שאמרתי. שיש התאמה בין הרצון לבין המציאות. ההנאה הכי גדולה בעולם, אם אתה תנתח את כל ההנאות בעולם, המהות של ההנאה זה התאמה בין הרצון לבין המציאות. לכן גם לגבי קריירה או לגבי כל דבר אחר, השורש של ההנאה בסופו של דבר צריך לבוא ממך. אנחנו, למי שיצטרף, אנחנו עכשיו עונים לבחור על שאלה לגבי נושא של בחירת קריירה, במה לעבוד, במה להתעסק. ומה שאמרתי לו, שלפני שאני אגיד לו במה להתעסק, אז הוא צריך לדעת שמצד האמת, הוא צריך להגיע למצב שתמיד יהיה טוב לו ולא משנה במה הוא מתעסק. כן? הבנו? מה, עכשיו מה זה טוב? מה זה טוב? זה הרעיון. כאילו גם צריכים להגדיר מה זה אמת וגם מה זה טוב, לא? בסדר, בסדר, בסדר. פעולת. אמרת שגם אם הם בעבדות ובשבי, יהיה לו טוב, הוא ינה מיני. בגלל שהוא יצליח בצורה כזו או אחרת להביא את עצמו למצב שיש התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות. אבל זה לא, אני כאילו חושב שהוא לא ייהנה מזה, הוא ירגיש טוב עם עצמו, זה לא קשור למה שקורה בחוץ, אבל לא ייהנה מזה שהוא... מה זה ייהנה? שמקים אותו ו... למה לא? מה ההבדל בין זה לכל דבר אחר? תבין, בוא נגיד שעכשיו מישהו נותן לך נשיקה, אתה נהנה מזה? נגיד שכן, או מישהו נותן לך כפה, אתה לא נהנה מזה, נכון? למה? כי זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה. אין הבדל, מצד האמת זה שתי תמונות במוח. זה תמונה וזה תמונה. בגלים האלקטרונים זה שתי גלים, זה לא... מה זה שונה? אז אתה אומר שבגלל שהושרש לנו בגיל קטן... לא, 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 אני לא אמרתי את זה. אמרתי, בגלל שבאותו רגע אתה לא רוצה את זה, לכן אתה לא נהנה. זה תלוי בעד כמה אתה רוצה את זה, זה לא משנה מה קורה. זה לא משנה מה קורה, משנה עד כמה אתה רוצה את מה שקורה. במטרה יש תרצה הכל כאילו? כל מה שקורה? נניח שלא. אז מה המטרה? ליהנות, נכון? ומה זה ליהנות? שתרצה את כל מה שקורה. אז מה זה ליהנות? מה זה ליהנות? מתי אתה נהנה? כשקורה את מה שאתה רוצה. מה שקורה אתה רוצה. זאת אומרת שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למצב שככל שאתה יותר יש התאמה בין הרצון לבין המציאות, טוב לך יותר. נכון או לא נכון? בוא נגיד, קח את כל מה שאמרתי, זרוק אותו לפח. נגיד שכל מה שאמרתי ההפך שלו נכון, בסדר? אז בוא נניח, אז מה יכול להיות? מה התכלית? ליהנות, לא. אליעד אמר צריך ליהנות מכל דבר. אנחנו נגיד, לא נכון. צריך ליהנות רק מדבר מסוים. טוב מאוד. מה זה נקרא ליהנות רק מדבר מסוים? להגיע למצב שאני ממש ארצה משהו מסוים, נכון? אז אני אומר נכון, אבל את הרגע הזה תשכפל אותו על כל היום. יש לי שאלה אליך, אז אם אני נהנה מכל דבר, ממה אתה סובל? לא, ממה נובע הרצון שלי, נגיד לעבור מדבר אחד לדבר שני, נגיד מעבדות לחירות. אתה אומר... תסביר את השאלה, או שאני אסביר אותה. אתה אומר שבדרך כלל אני רוצה משהו כדי להגיע להנאה. זה מתחיל בזה שאני רוצה ליהנות. יש לך רצון ליהנות. זה להרגיש טוב. זה... אבל ליהנות, להרגיש טוב, להיות מאושר, כל אחד יקרא לזה שבא לבורש. אם אני נהנה כל דבר באותה מידה, אז כאילו, איך אני מגדיר פה את הרצון שלי? מה הרצון? זה כל הקטע. זה כל הקטע שאין לך רצון. זה, תפין, זה כאילו, זה שני דברים בו זמנית. זה מצד אחד, אתה בכל רגע רוצה את מה שקורה,
תראה, כשאתה תמיד רוצה את מה שקורה, אז אפשר לומר שאין לך רצון, אפשר לומר שתמיד יש לך רצון את מה שקורה. מה זה נקרא רצון? נגיד שמישהו אומר אני רוצה, מה זה נקרא רצון? איפה אנחנו רואים את הרצון? כשיש התנגדות עם המציאות. אם המציאות היא משהו מסוים, ואתה רוצה משהו אחר, אז אנחנו אומרים יש לך רצון. כאילו, הרצון שלך נפרד מהמציאות. אבל אם הרצון שלך מסונכרן עם המציאות, אם אתה רוצה את מה שקורה, תאר לעצמך שאתה נגיד אלוהים, כן? אלוהים לאו דווקא כמישהו, אלוהים כזה ש... אלוהים כאנלוגיה לכוח שמניע את הכל, אוקיי? תאר לעצמך שאתה רוצה את הכל, כאילו, לא שאתה רוצה את זה אחרי שקורה, זה לא שמישהו נותן לך סתירה, אתה רוצה את זה. שאתה רוצה שיתנו לך את הסתירה, אתה מבין? תאר לעצמך שאתה לפני. אז אם אתה תמיד חווה ככה את המציאות, שזה ממש בזמן אמת, כאילו בריל טיים, זה קורה ואתה רוצה, תמיד בו זמנית. מה אז? אז אתה יכול להגיד, אני לא רוצה כלום. אתה יכול להגיד, לא, אני רוצה את הכל. הרצון שלך לא נפרד מהמציאות. לכן אנשים מנסים לבטל את הרצון של עצמם. כל הזמן, תנסה לא לרצות. אתה לא צריך לא לרצות. אתה צריך לעשות התאמה בין הרצון לבין המציאות. אין אפשרות לא לרצות. זה מה שמבלבל פה, אתה אומר פה, זהו. אין אפשרות לא לרצות. למה אין אפשרות לא לרצות? כי זה גם רצון. כי כדי לרצות, זה גם, אתה אומר, טוב, מעכשיו אני לא ארצה. אבל זה גם רוצה לא לרצות. בצו תרנגולת. אה? בצו תרנגולת. אתה לא יכול לא לרצות, יש לך רצון. הרעיון הוא שיש הבנה מסוימת, שאם יש לך אותה, אז אתה תמיד בהתאמה עם... יש לך רצון, אבל הוא לא נפרד מהמציאות, אתה לא רוצה אחרת. אני אחדד את זה יותר, אתן לך דוגמה, נגיד שאני רעב, בסדר? אז אני אוכל. אז מה זה אומר? שאני לא רוצה את המציאות או שאני רוצה אותה? תחשבו בהיגיון, בן אדם שהוא רעב והוא אוכל, מצד אחד אפשר להגיד, הוא לא רוצה את המציאות, כי המציאות עושה שהוא יהיה רעב. הוא אומר, לא בא לי להיות רעב, אני רוצה לאכול. נכון? מצד שני אפשר להגיד, לא. הוא רוצה, המציאות גורמת לו לרצות לאכול. והוא אומר, אני רוצה את זה שהמציאות גורמת לי לרצות לאכול. מה אתם אומרים? מישהו ש... כי תבינו, זה לא שאני אומר שתרצה את הכל, לא הכוונה שאם יהיה אש בבית תישאר שיסרוף אותך. הכוונה שגם תרצה את זה שיש לך אינסטינקט לברוח. ואם אתה נגיד, מה? למה אתה הפך מזה, למה נשאר בבית וניסה? זה האינסטינקט שלך, תעשה אותו. אני אסביר לך משהו. הרצון שלך, גם הוא לא ממש בשליטתך. בסדר? אינסטינקט זה משהו שנובע מ... אינסטינקט זה רצון, עזוב. אינסטינקט ורצון זה אותו דבר. בשליטת מי הרצון שלי? שנייה. אני עשיתי פה, כאילו אמרתי, תרצה את האינסטינקט, כן? אבל זה לא תרצה את האינסטינקט. האינסטינקט והרצון זה אותו דבר. אינסטינקט זה תוצאה של רצון. שבן אמר אני פועל אינסטינקטיבית, פירושו אני פועל לפי הרצון הברירת מחדל שלי. זה אותו דבר. אינסטינקט ורצון זה אותו דבר, בעיקרון. הנושא פשוט. אם בן אדם יבין שגם את הרצון שלו לא ממש בשליטתו, לא רק שהרצון לא בשליטתו, זה שאתה קיים זה לא בשליטתך. שום דבר לא בשליטתך. אם אתה תבין את זה, אז אתה תהיה בהכלה מוחלטת של הכל. אתה כאילו תיעלם לצורך העניין, ואז אתה תחווה את הכל אחרת. למה הרצון שלי לא בשליטתי? בוא נבדוק. תלמד. במקום לשאול למה, זה נכון שאני אמרתי שהוא לא בשליטתך, ואז אתה שואל למה. בוא נשאל, האם זה בכלל נכון? מי אמר זה נכון? אולי זה לא נכון, אולי אני טועה. בוא נבדוק. בוא נשאל, הרצון, בוא נעלה, קודם כל עברנו עכשיו לשאלה אחרת, כי זה שאלה אחרת, אני רק רוצה לסגור איתם. בוא נגיד לך איך לבחור, בוא נסיים איתו, בסדר? אתה תזכור, אחר כך אנחנו בודקים, אני פשוט רוצה לסיים איתו בזה. עכשיו, אחרי שהבנו שהכל צריך להיות אחד, שזה התכלית הסופית, עכשיו השאלה איך מגיעים לזה. ואני גם אגיד לך איך מגיעים לזה דרך בחירת הקריירה דווקא. התשובה היא די פשוטה. כשמישהו שואל אותי, נגיד, אם להתפטר במקום עבודה או לא, התשובה היא פשוטה. עכשיו, למה בן אדם שואל? כי קשה לו, נגיד, אוקיי? כי יש מקום אחר, נגיד, יותר טוב. עכשיו, השאלה היא פשוטה. האם העבודה הזאת מחדשת לך משהו? האם היא דורשת ממך לגלות יכולת שבתוכך? אם קשה לך בגלל שזה דורש ממך להתמודד, אז תישאר שם. אם זה קשה לך כי זה לא מאתגר אותך יותר, אז תעזוב משם. לא משנה כמה משלמים לך, לא משנה שום דבר. אני אסביר את הרעיון, אני אסביר את העניין. העניין הוא שכדי... אם זה קשה לך כי זה לא מאתגר אותך יותר, אז תעזוב משם. לא משנה כמה משלמים לך, לא משנה שום דבר. אני אסביר את הרעיון, אני אסביר את העניין. העניין הוא שכדי... ליהנות מהמציאות באמת, אתה צריך להבין אותה. בסדר? אני מניח הנחה, יכול להיות שהיא לא נכונה. אני מצורך היום מניח הנחה, שכדי, בוא נגיד ככה, כדי לבדוק אם בכלל אתה יכול ליהנות מהמציאות, אתה צריך להבין אותה. כאילו, אם לא תבין אותה, איך בכלל תבין את המנגנון אם ליהנות או לא. בסדר?
הרעיון אומר שאתה צריך להבין את המציאות. עכשיו, להבין את המציאות פירושו לגלות את יכולת ההבנה שבתוכך. זאת אומרת, לך יש יכולת הבנה, פוטנציאל שכלי, רגשי, נפשי, בסדר? ועכשיו, ואם תשתמש בכולו, אז אולי תצליח להבין את המציאות, גם לא בטוח. בסדר? אולי. אבל אם לא תשתמש בו, אנשים לא מבינים את המציאות בכל מקרה. עכשיו, מה שאני אומר זה שאם תשתמש בכל היכולות השכליות, אינטלקטואליות, רגשיות, נפשיות, לא יודע, כל יכולת, זה לא משנה, כי לפעמים אני אומר, יכולת שכלית, אומרים לי, ומה עם יכולת אחרת? לא אכפת לי איך תקרא לה. אתה צריך לבטא את סך כל היכולות שלך. ולכן העבודה היא הזדמנות עבורך לבטא את היכולת שלך. ולכן, כשאתה, בוא אני גם אגיד לך גם איך לבחור עבודה, בעיקרון, בהנחה שיש לך עכשיו 5 אפשרויות מה לעבוד, 10 אפשרויות, כן? כי יש, בעיקרון יש אין סוף. אבל לא כל האפשרויות זמינות עבורך תמיד. בוא נניח שברגע הזה בחיים שלך, בשלב הזה, יש נגיד 10 תחומים שאתה יכול לעבוד בהם. אם אתה רוצה לדעת לפי מה לבחור, מאוד פשוט. קודם כל אתה לוקח דף ואתה רושם את כל היכולות שלך. יכולות. תכונות נגיד, ביטחון עצמי, שמחה, ריכוז, ניתוח, כל התכונות. יש בן אדם, יש לו יכולות מסוימות. יכולת לשיר, יכולת לרקוד, יכולת להשפיע על אנשים, יכולת לנתח אנשים, יכולות. אחר כך אתה צריך לעשות דירוג, אני כאילו מערכת את השכל, אחר כך אתה יכול לצמצם את זה לתהליכים יותר קטנים. עכשיו, אחר כך אתה צריך לעשות איזה יכולות שלי אני מבטא ואיזה אני לא מבטא. עכשיו, אנשים בדרך כלל הולכים לעבודה איפה שקל להם, בדרך כלל. מה זה נקרא שקל להם? איפה שהם כבר בקלות עושים את הדבר. אם יש יכולת שהם כבר מבטאים את עצמם בה מספיק זמן, אז הם דווקא בוחרים את זה. ואני אומר, הפוך, תבדוק מה הדברים שאתה לא מבטא בעצמך, ותבדוק, עכשיו תיקח את כל העבודות שיש לך, ותעשה שקלול באיזה עבודה יהיה לי יותר קשה, יהיה לי הכי קשה מההיבט של זה שאני צריך לבטא בעצמי דברים שעוד לא ביטאתי. נגיד לדוגמה, נגיד איש מחירות נניח, בסדר? נגיד שהוא מומחה בתחום אחד, נגיד בלדבר עם אנשים. אבל הוא לא מומחה, הוא נגיד לא מסוגל לשבת לבד להתרכז. הוא כל מיני צריך לדבר עם אנשים. אז אני אגיד לו, הפוך, עכשיו תחפש עבודה שתאלץ אותך ללמוד לשבת על הכיסא. זה לא סתם. בן אדם צריך לבטא את כל היכולות שלו. את כל היכולות, מכל הסוגים. כי הוא נוגד את כל... את כל הקונספט, נכון. זה מינימום, שאתה לא יודע אם זה יצליח או לא יצליח. זה לא חייב להצליח, אתה חייב לנסות. תראה, אני אגיד לך משהו, זה לא נכון. זה נוגד את הקונספט של הלוזרים. הלוזרים, הלוזרים, הקונספט שלהם זה מה הכי קל אני עושה. עכשיו, הבינוניים, הקונספט שלהם זה מה הכי קל ותן לי 5% להתקדם. אבל המצליחנים, הדבר היחיד שמעניין אותם זה מה הם לא יכולים לעשות. הוא בודק מה אני לא יכול לעשות, את זה אני רוצה לעשות. על הפרינציפ. אני בעבודה שלי עכשיו, קשה לי. איש עסקים, הדבר היחיד שמעניין אותו, כן, תכף, איש עסקים, הדבר היחיד שמעניין אותו, זה מה הוא לא יודע. איפה אני יכול לעשות דבר שעוד לא התנסיתי בו? לא מעניין אותו מה שהוא מכיר כבר. אומר, אני רוצה עכשיו תביא לי פרויקט שגדול עליי כדי לעשות אותו. אני מוכן להיכשל בו בשביל החוויה. סתם לעשות משהו שאני כבר יכול לעשות אותו, מה זה נותן? למה? כי הוא מסתכל על העבודה כעל הרפתקה, לא כעל צורך הישרדותי או פחד להיכשל. הוא אומר, זה הרפתקה, אני חי פה, אני רוצה לבטא את עצמי, והנה יש פה דבר שיגרום לי לבטא את עצמי יותר, שידרוש ממני כישורים שאני לא משתמש בהם, אז אני דווקא אלך לשם. עכשיו, בעבודה שלך, קשה לך. אני נשאר שם עכשיו, רק בגלל שאני רוצה, רק בגלל שאני יודע שגם אני אלך לעבודה אחרת, גם שם יהיה אותו דבר. זה נכון, אבל בכל זאת, זה נכון. רק בגלל זה אני נשאר שם, כי אני רוצה... כן, אפשר להתמודד עם זה. אבל בגלל זה אני נשאר שם, אבל... זה נכון, אבל זה לא כל כך נכון. אני אסביר לך משהו. נגיד אם אתה רעב, אתה יכול להגיד, אבל גם אם אני אוכל, אני לא יהיה מאושר. אז אני לא אוכל. זה אותו דבר, נכון? נגיד שאתה רעב. מה אמרת? אמרת, אני לא מרוצה בעבודה, אבל אני יודע שגם שם אני לא יהיה מרוצה, אז אני לא עובר לשם. אבל בן אדם רעב. עכשיו הוא אומר, טוב, אבל גם אם אני אוכל, אני בכל מקרה אני אהיה לא מאושר ממשהו, אז למה לאכול? בכל זאת אוכל, נכון? זה לא בהכרח. זה לא אומר שעכשיו אתה חייב מישהו נתן לך סתירה, אתה אומר, טוב, אבל גם אם לא ייתנו לי סתירה, יהיה לי רע. שבשוכל לתת לי סתירה, זה לא בהכרח. אתה מבין? תראה, אתה צריך לדעת באיזה נקודה אתה נמצא. אם טוב לך, בגלל ששום דבר לא משנה לך, אז אין בכלל שום שאלה. ואז אתה יכול או להישאר או לעזוב, כי זכותך גם לעזוב. זה לא המצב. יפה, אוקיי. ואם זה לא המצב, א' תשאף אליו,
ובית אם אתה רוצה עכשיו, תראה, הנושא הוא של לדוח על המקום זה לא טוב, אוקיי? לדוח על המקום זה לא טוב. עכשיו אתה יכול, או אם העבודה שלך נגיד מאמללת אותך, בסדר? מאמללת אותך. עכשיו אתה צריך להתקדם ממנה למשהו, מהאומללות הזאת להפיק משהו. עכשיו, או שהאומללות הזאת תגרום לך לחוות טוב יותר את האחדות של המציאות, אז אתה אומר, טוב, אני עובד פה כדי לתרגל את זה של האחדות. בסדר? זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה שאתה אומר, אני אלך למקום אחר שבו אני אתרגל יכולות מסוימות שיש לי. כי מה לך את כל היכולות בעולם, אז גם היית אפילו נהנה בעבודה שלך. בכל עבודה. תראה, ברמה הפרקטית, אם אתה שואל אותי, תעבור עבודה. גם לא בטוח. הסבירות הייתה אומרת שהם שאמרנו כבר לעשות את זה. לא, זה בדיוק מה שדיברתי קודם, אה? לא, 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 אמרתי נכון, כי מישהו אומר, זה לא מעניין אותי, כי זה פשוט, אבל זה מעניין אותי, כי זה קשה, זה לא כל כך נכון, כי אם היית חכם אמיתי, גם הוא לא היה מעניין אותך, אם אתה כבר יכול הכל, שום דבר לא מעניין אותך. אבל אז היית נהנה ממשהו אחר בכלל. בכל מקרה, תקשיב, בשורה התחתונה, קודם כל יש לך בחירה חופשית, אה? אתה אומר, הנושא פשוט, לא משנה אם תעזוב או לא תעזוב. יש תכלית. התכלית זה להתקדם אל השלב שבו תמיד יהיה לך טוב. זה מה שאמרת פעם ראשונה, אני דרך העבודה עובד על זה, אבל השאלה היא בכלל... תקשיב, יש תכלית. לכל דבר יש תכלית. שאתה עכשיו שואל אותי אם לעזוב או לא, כי יש משהו שמניע אותך לשאול אותי. אתה רוצה שיהיה לך טוב, ואתה אומר, מה יגרום לי להרגיש יותר טוב, נכון? ואתה אומר, בוא נראה, בוא נשאל את אליעד, אולי הוא ייתן איזה מחשבה שדרכה נביא מגרום להרגיש יותר טוב. עכשיו, אתה צריך קודם כל להגדיר מה בדיוק אתה רוצה, מה זה נקרא להרגיש טוב. מה זה אומר להרגיש טוב? עכשיו תשאל את עצמך, האם שאני נשאר בעבודה הזאת, זה מקדם אותי לתכלית לזאת להרגיש טוב או לא? זה השאלה. אתה מבין? למה לא? תקשיב, קודם כל אם אתה לא, תקשיב, קודם כל אתה חייב להבין מה התכלית. אם אתה לא מבין מה התכלית, אם אתה אומר... לא, אני צריך להרגיש טוב. אז מה התכלית? להרגיש טוב. אוקיי, אז עכשיו אתה לא יודע. אז תפעל אינסטינקטיבית מה שמרגיש לך. תראה, אני אגיד לך מה אני חושב, אני חושב שתעזוב. אם אתה יכול. אני אגיד לך משהו, תבין. אני אמרתי לך כמו קודם, זה כמו נגיד לגבי רעב וסובה. אתה יכול להרגיש טוב גם שאתה רעב. וגם אם אתה תאכל אתה לא תרגיש טוב כי יהיה לך רע. אבל אף על פי כן אתה אוכל. בעיקרון. עוד פעם, גם פה יש כל מיני עניינים, אבל כעיקרון, תחפש את ה... תקשיב, תחפש את הדבר שיבטא אותך הכי הרבה, שהכי קשה לך. לך על הדבר שהכי קשה לך. מה אני אשאל אותך יותר? מה אני אשאל לך עכשיו שאלה? מה יותר קשה לך? להישאר בעבודה שלך, או למצוא עבודה אחרת ולבטא בה את היכולות שלך יותר? מה יותר קשה לך? לפי זה תבחר. לא, אבל הבנת? תבדוק, יש לך נגיד עכשיו 5 אפשרות, אתה אומר אוקיי, אם אני אשאר פה, אני צריך לפתח בעצמי את היכולת מסוימת, ואם אני אלך לשם, אני צריך לפתח יכולת אחרת. הרעיון הוא שכל מה תבטא את עצמך, זה הרעיון. כי אם אתה תבדוק, תעשה חשבון, נגיד אנשים שנהנים בקריירה, ממה הם נהנים? מזה שהם מבטאים את עצמם. אני מרגיש שאני מבטא את עצמי, נותן מעצמי, אוקיי? לכן אני אומר, עכשיו, אני אומר, תחפש... איך לבטא את עצמך יותר? תבדוק באיזה עבודה אני מבטא את עצמי יותר. תזכור את הלוגיקה. הלוגיקה היא פשוטה. כך, אני, וזה ברמת כל פעולה. אתה תיקח דף, תרשום מה כל התכונות שיש לי שעוד לא השתמשתי בהן בשלמות. מושלמת, שאין שלמות אחריה. אוקיי? קח את כל התכונות, ועכשיו תאלץ את עצמך לבטא את כל היכולות שלך. למה? כדי שתבין, כי אז אתה תהיה כיול מלך. כי אז אתה תמיד יש לך את כל היכולות, אתה לא, אין לך יכולות, לא, אין לך פוטנציאל לא ממומש, מה שנקרא. עכשיו תבדוק, עכשיו תבין, הדבר הזה נכון לא רק לגבי, לא רק לגבי עבודה אם לעזוב או לא, לגבי כל פעולה. לשתות הכוס מיץ או לא לשתות. לישון, להתהפך בשינה או לא, לא יודע מה, כל שאלה, לקנות או לא לקנות. תשאל את השאלה, האם הדבר הזה יגרום לי לבטא את עצמי יותר, כן או לא. הרעיון הוא זה הנושא של המימוש העצמי, המימוש העצמי. בסוף, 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 בסוף אתה מגיע לאיזה משהו מסוים, אבל בדרך הרעיון זה המימוש, המימוש העצמי. איפה אני מבטא את עצמי יותר? עכשיו, יכול להיות שפה אתה מבטא וגם פה, אבל איפה אתה מבטא יותר? אתה צריך לבחור לפי מה שיותר קשה לך מבחינת היכולות. אני אתן לך דוגמה, נגיד, אתה מבין, אתה מבין את הקו הכללי? יש כאילו תכלית סופית. שתנראה לי מאוד קשה. מה? אז בוא נדבר על זה, מה? שתנראה לי מאוד קשה.
בוא נדבר על זה. פרקטי, יש לעשות, כאילו... מה הבעיה? לקח דף. בוא נעשה יותר פשוט. קח דף, תרשום מה כל הדברים, התכונות שיש לך, שאתה יודע שאתה לא מממש אותם. בסדר, כי אני אמרתי קודם, קח את כל התכונות. אבל אם יש לי אותם, אז איך אני לא מממש אותם? לא, אתה נגיד לדוגמה, ביטחון עצמי יש לך? כן, נגיד. יש פה מקוין, כאילו. זה מה שאמרתי, אתה מממש אותו, אבל לא בשלמות. האם אתה מממש את כל הפוטנציאל של הביטחון העצמי שלך? האם אתה מממש את כל הפוטנציאל השכלי שלך? האם אתה מממש את כל היכולת שלך לתקשר עם אנשים? לא, אז תחפש דבר מסוים שהביא אותך למצב שאתה יכול לממש את הכל, כמה שיותר. זה מורכב? לא, אני מדבר, כאילו... כשאתה הולך עכשיו ליועץ תעסוקתי, מה הוא אומר לך? הוא אומר לך, בוא נבדוק מה אתה יכול, ולפי זה תמצא. מה, לפי מה הפוטנציאל שלך? אז אני אומר, יש לך פוטנציאל אינסופי, תבדוק מה אתה לא יכול, עכשיו תנסה לעשות. אם זה קשה לך, אז תלך לפי מה שאתה חושב שאתה יכול ואתה עוד לא עושה. אני רוצה שתצא עם תשובה, תסביר לי מה לא ברור לך. כי אתה עכשיו אמרת לנו... למה אני צריך לעשות את זה? אל תעשה, עוד יותר טוב. אתה שאלת. אני לא רוצה לעשות משהו בכוח, כאילו, לעשות, ללכת לבטא משהו. תקשיב, אני אסביר לך. גם אחרי שאתה באחדות, גם אז יש לך שינויים. גם אז אתה אוכל ארוחת בוקר, אבל מה זה משנה? אבל אם טוב לך גם כשאתה רעב, אז למה אתה אוכל? אז אם, תקשיב, אם אתה רוצה לפעול מתוך מקום של אחדות, פשוט תפעל אינסטינקטיבית. מה שמרגיש לך, אין בזה הגדרות, אין לזה שום משמעות. אתה לא צריך לבטא את עצמך, אתה לא צריך שום דבר, עכשיו תפעל מה שמרגיש לך. כי אתה שומע, רגע, אבל אם הכל אחד, אז למה אני צריך לרוץ לאיזה מקום, נכון? נכון, אז התשובה היא שאם אתה באמת במקום הזה, אז עכשיו תפעל, עכשיו אין שאלה בכלל. במקום הזה אין שאלה. אם היית במקום הזה, לא היית שואל מה אני צריך לעשות. כלום. תחליט. נגיד בן אדם רעב, אתה רוצה לאכול תאכל, לא רוצה לאכול אל תאכל, יש לך בחירה. אתה קיבלת תשובה? לא, אני אסביר לך, הקונפליקט שלך שאתה כאילו בא משני צדדים. בצד אחד אתה לא נמצא שם באחדות, ולכן אתה שואל אותי, טוב, אז מה לפי מה לבחור? אז אני אומר לך, תבחר. אתה אומר, רגע, אבל מה צריך להגיע לאחדות? אז אמרתי לך כבר בהתחלה, נכון, באחדות זה לא משנה מה תעשה. מה הבנת? אתה צריך להיות אמיתי עם עצמך, לשאול את עצמך מתוך מה אני פועל, לאיפה אני רוצה להגיע. ואם אני רוצה להגיע לאיזשהו מקום, אז בוא נראה מה מקדם אותי הכי הרבה אליו. ואם אני לא רוצה להגיע לשום מקום, אז אין שום שאלה. אני רוצה רק להרגיש טוב, אני לא... כי אתה לא מרגיש טוב? לא, אני לא מרגיש טוב. אה? אז אתה מתקדם. אני לא מסתכל לתת משהו אומר. אבל למה לתת משהו אומר? זה משהו חייגן לי? אני חושב שזה נשמע הגיוני, אבל איך אני יודע שזה לא יביא אותי לשם? אז בוא נחשוב, רגע, לא, נחשוב, השאלה נכונה. שאתה משמע לקח ספר של פילוסוף ועשה משהו, אומר, כאילו... תעשה, מה שיגרום לך. אני נתן לך את החשיבה שלי, תבדוק מה הכי קשה לך, איפה הכי יגרום לך לממש את היכולות שלך, ותלך על זה. אבל בדיוק אתה תקרא את אותו דבר בצד השני. לא, ואם אתה רוצה יותר, תבין, אני אומר שבשורה התחתונה אתה צריך לפעול מתוך מקום שהכל טוב לך. אתה צריך לפעול מתוך מקום שהכל טוב לך. נגיד שאתה מלך, בסדר? אתה מלך, ויש לך אינסוף כסף, ויש לך אינסוף משאבים בלתי מוגבלים. יש לך את כל סוגי האוכל האפשריים, לאכול כל רגע. מה אתה אוכל? לפי מה אתה מחליט? אז הנה, תעשה לפי מה שבא לך. זהו. עכשיו, אתה... אם אתה כבר בפרספקטיבה של הכל טוב, אז תעשה מה שבא לך, מה השאלה? אתה יכול גם לא לאכול, להגיד, אני אהיה מלך, אבל רוצה המלצום. אני לא שם, אני לא פסוק. אז עכשיו תבחר, אתה רוצה להגיע לשם, מה אתה רוצה? להגיע לשם. אז אני אומר לך שאם אתה רוצה להגיע, אז אוקיי, ואיך אתה חושב להגיע לשם? אז אני אומר לך שככל שתבטא יותר את היכולות שלך, ככה תתקרב יותר להגיע לשם. אתה יכול לשאול למה, איך זה קשור? זה מה שאני אומר, איך זה קשור, אבל... אז תשאל. נו, אז מה השאלה? למה זה שאני אבטא בעצמי תכונה מסוימת שלא בולטת בי? למה צריך לשנות את זה, אתה מבין? אני אמרתי לך לשנות את עצמך? זה לא שנות, זה כן. זה נכון, זה נכון, זה כאילו לבטא משהו שעוד לא ביטאת. ברור, אבל משהו בא להגיד, אתה יודע לעשות דברים מסוימים למשל, סתם דוגמה, אתה יודע באופן מקצועי, לא יודע, ליצור, להשתמש במחשב. אבל בעבודה שלך אתה לא נוגע בך במחשב.
אבל תספץ בזה, אוקיי. לא, לא, אם אתה תספץ בזה, אז אתה לא צריך, כי אתה כבר יודע את זה. לא, אם אתה לא יודע. אבל אתה לא עובד בזה. אני הבנתי את השאלה שלך. במקום הזה ביטחון עצמי, במקום אחד אני גם... אז למה אני בכלל צריך לשנות את זה? למה שאני אשנה? עוד יותר טוב. למה שאני לא אקבל את זה שאני... אתה יודע, בוא אני עכשיו אגלה לך משהו. אתה יודע מה התכונה שהכי תקשיב? מה אמרתי לך? תעשה רשימה של כל הדברים, תתרכז. של כל הדברים שעוד לא... תתרכז. תראה איך זה יתהפך לך פתאום. אמרתי, תעשה רשימה של כל הדברים שעוד לא ביטאת, ותבדוק מה הכי קשה, מה הכי קשה לך, ותבטא אותו, נכון? אתה יודע מה הכי קשה? לא לשנות שום דבר. כי זה מה שאני צריך לעשות. אתה הבנת מה אמרתי? כן. אז זה הכי קשה, תשאר איפה שאתה. התכונה שהכי קשה, הדבר הכי קשה בעולם לעשות, זה כלום. לשתוק זה הכי קשה. לא לעשות כלום זה הכי קשה. זאת אומרת שאם אני אקבל בשלמות את זה שפה אני רואה מפחד, ומזה אני פוחד... זה התכלית הסופית. זה הכל. אבל כשאתה תהיה בשלמות הזאת, אז אתה אינסטינקטיבית יכול להיות שיבוא לך לעבור עבודה. אבל זה כבר עבור מעצמו, לא כמו מלך, שיש לי את כל האפשרויות, אתה פועל מתוך מקום של אני לא רוצה לשנות כלום, ועכשיו מה שיוצא יוצא. אתה הבנת? מה הבנת? הבנתי את הדבר החדש שאמרנו. לא, זה אותו דבר, זה רק היה הקצנה שלו, זה אותו דבר. כי באחד אתה אומר עד שאני כלום, ובאחד אתה אומר, תנסה לעבור על התכונות. זה אותו דבר, אבל מה אמרתי לך? לא שמת לב שזה אותו דבר. התכונה, הדבר הכי קשה בעולם לעשות זה לא לעשות שום דבר. הכי קשה בעולם זה לא לרצות, הכי קשה זה לא להיות. אבל דיברנו חצי שעה, זה שכן תעשה. לא! תבטא את היכולת שלך. אני טוען, תקשיב טוב, אני טוען שאתה יכול לא לעשות כלום. וזה הדבר הכי קשה. עכשיו תעשה כלום. מה הבנת? אני, אז לא, תבין, אני בסך הכל הקצנתי את הדבר. קודם אמרתי לך, תבדוק את כל היכולות ותבטא אותן. נכון? עכשיו אני אומר לך שאם אתה רוצה להקצין את זה, אז הדבר הכי קשה בעולם זה להיות מאושר בלי לשנות שום דבר. נכון או לא? ואם יהיה לך אותו, אתה לא צריך. ואם יהיה לך אותו, אתה לא צריך גם שום דבר. תחשוב. זה אותו דבר, כאילו. מה שעכשיו, מה שאני קודם אותו דבר. זה הקצן, נכון. אם היית בודק, מה... אתה, תבין, הדבר הכי קשה בעולם זה להיות שבע רצון המציאות בלי לשנות אותה. נכון, זה מה שאני רוצה להגיע. נכון, אז תעשה את מה שהכי... אז תבטא את היכולת הזאת. זאת אומרת, כשאתה בעבודה שלך ונגיד קשה לך, תגיד לעצמך, אני פה כדי לבטא את היכולת שלי ליהנות מהמציאות איך שהיא. אז זה לא סתם אתה שם, אתה עכשיו, וזה הרבה יותר קשה מאשר ליהנות מדברים אחרים. זה מאוד קשה. אין יותר קשה מזה. למה אין יותר קשה מזה? הדבר הכי קשה זה לא לרצות. הדבר הכי קשה זה להיות מרוצה. למה זה הכי קשה? כי יש פה דבר היפוכו, כי אתה כאילו צריך, אתה כאילו... צריך לא לרצות, או לא לעשות, או להיות, או להכיל. זה כאילו דבר ויפוחו כזה. כאילו, אתה אומר, "טוב, בוא נראה איך אני עכשיו יכול לא לשנות. אבל אם אני רוצה, אז עוד פעם לשנות." אתה כאילו צריך איכשהו להעלים את הרצון שלך. אתה כאילו צריך, מה שאמרנו קודם, לסנכרן את הרצון שלך עם המציאות. זה דבר הכי קשה בעולם. ואת זה נראה אותך עושה. לא, מה, אוקיי, אז בוא נסכם. אז בוא, מה הבנת בשורה התחתונה? בוא ניקח את זה נגיד לעבודה שלי. נכון. אם אני רוצה, לא משנה אם אני אשאר, אם אני רוצה להגיד מחר אני עובד נגיד, אז... קודם יש תכלית סופית, תמיד תלך לתכלית הסופית. אנחנו תמיד מתחילים מהסוף. אני סופי מתחיל, לא משנה מה קורה בסביבה. נכון. ולא לשנות בעצמי שום דבר. לא לשנות שום דבר פירושו, גם לא לשנות אם אתה רוצה לשנות, אל תשכח את זה. לא לשנות בעצמי שום דבר, פירושו, שגם אם אני רוצה לשנות משהו, אני לא נלחם בזה, אני פשוט משנה את זה. אה, כן. אני לא רוצה לשנות שום דבר במציאות, ולכן אם אני מרגיש שאני רעב, אני אוכל. אני לא אומר, אני לא רוצה לשנות ולכן לא אוכל. אני לא משנה את זה שאני רוצה לאכול. כן. כאילו, לא כאילו, תרצה את זה שאתה לא רוצה. כאילו, פשוט, כאילו, תהיה לפני הרצון. כאילו, תן לזה לקרות פשוט. שאלתי בשום מאבק. כאילו, אם אתה חווה, אני רוצה, רוצה. אתה חווה, אני לא רוצה, זה גם טוב. אני רוצה לשנות, זה גם טוב. אוקיי, זה הכי קשה. אוקיי, אז בוא תמשיך. אז אמרנו אותם, בוא נלך לתכלית הסופית. השאלה הייתה לגבי הקריירה, מה לבחור אם לעזוב או לא. אז אנחנו הולכים עכשיו, אוקיי, בוא תנתח את זה. התכלית שלי להיות שלם עם עצמי, עם דברים הרעים שלי והטובים שלי, ועם הרצונות שלי, וללכת איתם, לא לשנות דברים לפי הסביבה או לפחד ממשהו. זה כמו שאני לא בגדול. אוקיי.
ולכן, מה לגבי העבודה? לא, אבל למה? בוא תסביר את הלוגיקה, למה? מה הסיבה? למה שאני אשאר שם? כן. זה כי זה לא משנה, ועובד אחר אני אשאר אותי בגרום. לא, אז למה להישאר שם? אני רוצה לאתגר את עצמי. אוקיי, כי זה מאתגר אותך יותר מאשר דברים אחרים. אה? כן, זה מפחיד אותי. מפחיד אותך? כן. למה מפחיד? אז מה אם זה מפחיד? זה מאתגר. אם זה מפחיד, זה לא מאתגר. אם זה מפחיד, סימן שזה מאתגר. אם זה לא מפחיד אותך, זה לא מאתגר. למה זה מפחיד, תסביר? כי אתה חושב, אולי לא תצליח לעמוד בזה, נכון? זה אני אריש רע, זה... כן, ואתה חושב, אולי לא תצליח להכיל את זה, ולכן זה יותר קשה מכל הדברים בעולם. תאמין לי, לשתוק זה הדבר הכי קשה. אבל, כשאתה תצליח להגיע להשתוות מוחלטת, עכשיו תעשה מה שבא לך. כי זה כבר לא משנה כבר מה אתה עושה. באמת שקיבלת תשובה. עכשיו אני אתן לך גם טיפ, גם איך לשרוד בעבודה. אני צריך, אתה אמרנו שתישאר, עכשיו בוא נראה איך אתה נשאר שם, נכון? אני אתן לך טיפ, כאילו, אוקיי, עכשיו אתה רוצה לבטא את היכולת שלך להכיל. איך אתה יכול לבטא אותה? מאוד פשוט. אתה צריך, נגיד שאתה בעבודה עכשיו, משהו מבאס אותך, ואתה אומר, חבל שאני לא עובד שם, חבל שאני לא עובד שם, בסדר? נכון, בראש, אתה אומר, אבל שם היה לי יותר כיף, נכון? או לפחות לא היה לי את הגרוע שפה, נכון? עכשיו, תחשוב, אני אתן לך כאילו את הלוגיקה, איך להתפתח מבחינה תודעתית בעבודה, בסדר? עכשיו תשאל את עצמך, אוקיי, אם הייתי שם, היה לי יותר טוב. אני חושב שהיה לי יותר טוב. למה אני חושב שהיה לי יותר טוב אם הייתי שם? כי שם, לדוגמה, הייתי מרגיש שאני יותר עושה. סתם, משהו. אוקיי? ואז תשאל את עצמך, ולמה אם הייתי שם, הייתי מרגיש שאני יותר עושה, למה זה גורם לי להרגיש יותר טוב? כי ככה וככה. ובסוף תנסה לגלות מה בתוכך. כי תבין, כל האירועים שהיו קורים לך בעבודה שם, הם רק טריגרים, הם רק דברים שמשנים דברים בתוכך. ואחרי שתבין מה משתנה בתוכך, עכשיו תנסה להשיג את אותו דבר בלי להיות שם. תבין מה אמרתי או שאני אסביר? אז אני אסביר עוד פעם. אתה עכשיו בעבודה עובד, ואתה מבואס, אתה אומר, למה אני עובד פה? אני יכול לעבוד שם. אליעד אמר לי, בוא נשאר פה וננסה ליהנות פה. אבל למה? אני יכול לעבוד שם, שם אני אהנה יותר. אתה תשאל את עצמך, למה אם אני אהיה שם אני אהנה יותר? תן דוגמה, תן דוגמה לעבודה שאם היית עובד... סתם, מישהו אני שונא אותו בעבודה ושם יש לי חבר שעובד סתם. יפה, או לדוגמה, ואם הייתי עובד שם אז חבר שלי והיה לי כיף ופה אני, המניה כזה אני לא סובל אותו וזה נכון? עכשיו תשאל את עצמך למה כשאני עובד עם חבר שלי יותר טוב לי מאשר אם אני עובד עם המנובל הזה? למה? כי... ככה, אוקיי. ולמה? כי ככה, בסדר? תחקור, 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 בסוף תגלה, כי את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה. אבל למה? כאילו, תנסה להבין מה קורה בתוכך. כאילו, תנסה להביא את עצמך למצב שאתה תהנה בעבודה הזאת, בדיוק שאתה תצליח לחוות את האהבה שלך לחבר שם מול המנוול בעבודה אצלך כאן, תבין? אתה בעצם מגדיל את היכולות הנפשיות שלך. כמה לי להתמודד עם כל הדברים האלה? מה אמרנו קודם? מה הלוזר אומר? אז עזוב, יאללה, מה שקל בוא נעשה. כי אתה מגדיל את היכולות שלך. אתה לא חייב, קודם כל אתה לא חייב כלום. אנחנו אמרנו בוא נבדוק מה הדבר הכי קשה. נכון? בהנחה שאתה רוצה הכי קשה, הכי אידיאלי, אופטימלי, לבטא את כל היכולות. אני טוען שלך יש יכולת להביא את עצמך למצב, לאהוב ולהנות מהדבר הכי רע בעולם, כאילו הוא היה הכי טוב בעולם. למה לי להתמודד ולהשקיע כל כך... אתה לא חייב, אני אמרתי שאתה... אני לא אמרתי שאתה חייב. אני מגלה לך שאתה יכול להנות בחיים יותר. כן, אבל זה כרוך בהמון המון השקעה ועבודה עצמית, אני שואל... נכון, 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 כדי להרוויח כסף עובדים. לא, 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 יותר מזה, יותר, תקשיב. אתה אומר, אבל מה יצא לי מהאתגר הזה? עזוב, לא רוצה את האתגר, לא בא לי לאתגר. נגיד... אם יש, נגיד, לאדם מטרה, אני חושב שצריך להיות מוכוון מטרה. נכון. מה המטרה שלך? מוכוון מטרה זה לא להתעסק ב... בלבזבז. כאילו אני אעבוד על עצמי ועכשיו אני אנסה ללכת למקומות... אתה שואל מה התכלית? מה זה ייתן לי שאני אבטא את היכולות שלי? אני שואל למה לי להתעסק בדבר שהוא לא מוביל אותי כל כך למטרה שלי. נכון, אתה צודק בשאלה. אז בוא נבדוק, מה המטרה שלך? ספציפית אתה מדבר אליי? כן, אתה. כאילו מה, עסקי... אתה בסוף תראה שאני צודק בכל מקרה, מה שבא לך, תן כל מטרה. נראה לי שהדבר כמו שאתה טועה, אתה בעצם צודק כשאתה טועה. לא משנה. מה שבא לך. לא, אני אראה, הוא בסוף יגיד את מה שאני אומר. אתה מתוך הפה שלך תגיד מה שאני אומר. אתה בסוף תראה שאני צודק. בוא נניח שאותי... תן כל מטרה, זו כל מטרה שיש לך בחיים. מטרה... אושר באלף. אושר, זה המטרה הכי גדולה. בוא תגיד לי את המטרה הכי גבוהה שמניעה אותך תמיד. אני חושב
אני אומר לך, המטרה הכי גבוהה שלי, הייתי הכי הכי מסופק, אם הייתי מאושר לקום בבוקר, כרוך בזה גם ללכת... אם היית מאושר, מה אכפת לך? כן, אם הייתי מאושר. מה אכפת לך, לקום בבוקר, לישון, מה אכפת לך? לעיקר תהיה מאושר, אוקיי? בדיוק. עכשיו תסתכל, מה זה אושר? אתה אומר, אני רוצה להיות מאושר, מה זה אושר? אושר זה שאוהב מה שאתה עושה. אוקיי. זה, רגע, זה אושר? אם נגיד מישהו, אתה נגיד רואה מולך פרח, ואתה נהנה ממנו, זה אושר, את אוהבת מה שאתה עושה? לא, את אוהבת מה שאתה רואה, נכון? כן. זאת אומרת, אושר זה לא שאתה אוהבת מה שאתה עושה, אושר זה שאתה אוהבת מה שקורה. יכול להיות שמה שקורה זה מה שאתה עושה, יכול להיות שמה שקורה זה מה שאומרים לך, יכול להיות שמה שקורה, נכון? אושר זה כאשר את אוהבת המציאות, נכון? כן. אז מה התכלית שלך? להיות מאושר, לאהוב את המציאות בשלמות, נכון? כן. אבל אני מגלה לך, אתה לא חייב להאמין, אני מגלה לך שתדע, שלך יש אפשרות להיות מאושר 24 שעות ביממה, תמיד. אני יודע ש... שנייה. עכשיו, תדמיין את הדבר הכי טוב בעולם, דמיין אותו הכי טוב בעולם, בסדר? דמיינת, תכפיל אותו יותר, דמיין הכי טוב. דמיין שאתה לא יכול לדמיין כמה זה טוב, בסדר? עכשיו דמיין את הדבר הכי רע בעולם, הכי רע, רע, שאתה לא יכול לדמיין כמה יותר רע. עכשיו, אני מגלה לך משהו, אתה יכול להגיד שאני משוגע, אני מגלה לך משהו, תדע לך, שלפי הבנתי, אתה יכול להביא את עצמך למצב שבדבר הכי רע בעולם, אתה תהנה כאילו הכי טוב. זה למה אני שואל את עצמי, למה לי להתעסק עם כזה דבר? בשבילך יגרום לך ליהנות יותר. אל תתעסק, אתה אמרת שאתה כל מה שאתה עושה 24 שעות ביממה. אבל הרי זה תהליך, כאילו, תראה, בסופו של דבר, כך... אל תתעסק בזה. אז במה אתה מתעסק? כך אותי לזרוק עכשיו, לא יודע מה, בזימבבואה, תגיד לי, תתחיל להקים בית, תתחיל לבנות, תמצא לך איזה מישהו וזה. אם כאילו, אין לי מה לעשות בחיים, אז אני איך לעשות את זה? אני אמצא שם איזה נערה על מתכן. נקים איזה בית מבוץ, ועשר שנים אחרי זה נבנה בית מקש. לא, ובסוף תמות ושימו עליך בוץ מלמעלה. כן, ווואלה נגיד, נהנים מאחר בסבבה, כאילו. נו, אז אני מגלה לך, תקשיב. אבל אני שואל, למה להתעסק עם כזה דבר? מאוד פשוט. בוא נניח שאתה לא צריך להתעסק בזה, בסדר? אז מה תעשה? אני אומר, יש מטרה. מה המטרה? אני עכשיו אפעיל את כל המשאבים שאני יכול להפעיל, כדי להגיע דוח לשם. נכון, מה המטרה? להיות מאושר. יפה. מה אני אומר? שאתה חלק, ואתה מוכן לעזוב את הכיוון הזה, שום פנים ואופן, לך לכיוון לשם ותנסה להיות מאושר שם. תענה בשבילי, נו, תענה. מה שאתה רוצה, מה שאומר בעצם, זה חלק מהמשאבים שאתה צריך להפעיל, אחרת לא תגיע לזה בחיים, לא משנה מה תעשה, זה המשאבים, זה הכלים. לא הבנתי. אני אומר משהו פשוט, אתה רוצה להיות מאושר הכי הרבה בעולם, נכון? כולם. אני אומר לך, תדע לך, בתוכך יש בגב מאחור הכפתור, תנסה לנשק את המרפק שלך, אתה יכול? לא. אני אומר לך, מגלה לך, אם תצליח לנשק אותו, אתה תמיד תהיה מאושר. עכשיו תתחיל להתאמן, זה הכל, זה כל מה שאמרתי. אני אומר לך, תקשיב, יש דרך קיצור. כל מה שקורה לך בחיים, אתה יכול לגלות שיש בתוכך טריק משם כזה, כפתור שאלטר בתוכך, שכשאתה עושה משהו, אתה חושב על משהו, אתה משהו שאתה מתחבר אליו, זה אתה תמיד מאושר. מה? אז זה להיות לוזר. לוזר ומאושר. למה לבזבז משאבים? אם אני בתכלית הסופית, מה אכפת לי? מה, המטרה זה לסבול? כי אני כרגע במצב ש... מה המטרה שלך? עזוב, אני בסך הכל מנסה לקדם אותך למטרה שלך. אתה לא מקדם אותי למטרה שלי. אתה לא יודע איך, בוא נבדוק. מה המטרה שלך? עוד הפעם, אני יש לי כיוון לדוגמה... שהוא? שהוא מלפניי, אתה אומר לי... שמה הוא? להיות איזושהי מטרה, לא חשוב. כן. לדוגמה, להיות, לא יודע מה. לא, מה? תן. מאושר או עבודה כך וכך? לא, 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 עבודה כך וכך זה לא המטרה הסופית. העבודה כך וכך זה כדי להיות מאושר. אוקיי, אז בסדר. מה המטרה הסופית? האושר, האושר. נראה לי שאצל כולם זה האושר. נכון, עכשיו אתה 24 שעות ביממה עובד בלהיות מאושר, נכון? כן. יש משהו שאתה עושה שהמטרה שלו זה לא להיות מאושר? לא. כאילו, כל מה שאתה עושה, אתה מדבר, צועק על מישהו בכביש, נגיד מישהו חוטא אותך ואתה צועק עליו. נניח, אתה לא צועק, אתה בסדר. נגיד מישהו, אתה צועק על מישהו, למה? כי זה גורם לך להיות מאושר. לא, בא לי עכשיו לצעוק עליו, לקלל אותו, נכון זה? למה לא? לא אתה, השני שצועק עליך, למה הוא צועק עליך? הוא רוצה להיות מאושר. בוא נגיד ש90% מהפעולות שאתה עושה זה באמת... מה אתה עושה? איזה פעולה אחת בחיים אתה בוחר לעשות אותה, לא בשביל מטרת עושר? יש פעולות שהן... מה, לשתות? לא, לא, אבל יש נגיד פעולות שאתה לא שולט בהן. אה, אז אתה לא בוחר, אמרתי בוחר. הדם שלך זורם בגוף לא כדי להיות מאושר, אתה לא עושה את זה, נכון? לא, מה שאתה עושה... כל היום אתה מנסה להביא את עצמך למצב של כמה שיותר סביבות רצון למציאות. נכון. אז אני מגלה לך עוד פעם, שיש בתוכך, יש לך דרך לעקוף את כל התהליך הזה. כמו כביש עוקף כזה, אוקיי? קום לנסוע, נגיד שעכשיו, תלך לדוגמה, אתה עכשיו רוצה... אז אני מגלה לך עוד פעם, שיש בתוכך, יש לך דרך לעקוף את כל התהליך הזה.
כמו כביש עוקף כזה, אוקיי? קום לנסוע, נגיד שעכשיו, תכף דוגמה, אתה עכשיו רוצה להגיע לצד השני של כדור הארץ. ואני אומר לך, שאני בגלקסיה השלישית, אני אומר לך, אתה יודע, פה תיכנס לתוך הקיר, אתה תצא שם. זאת אומרת, למה אני צריך עכשיו להיכנס בקיר? תן לי להתחיל לצעוד. אני אומר לך, יש דרך קיצור. אני אומר לך, יש דרך קיצור. בתוכך כבן אדם יש מובנה במנגנון יכולת להיות מאושר תמיד. על ידי אפשרות לסנכרן את הרצון שלך עם המציאות. אני מבין מה אתה אומר, אבל... מה? זה בעצם הטעות של כולם, שהם לא מבינים את זה. זה לא יכול להיות הטעות של כולם. אתה... אני לא אמרתי שיש טעות. אני לא אמרתי. המוסר לבן אדם חדש. עליך, מה אכפת לי חדש? עליי זה לא יכול לעבוד. אז בוא נבדוק. אני כבר בן 24 עם רצונות. אתה לא יכול להגיד לי לך לשם, אני לא רוצה לך לשם. מה אתה כן רוצה? בן אדם חדש, דף חלק, שהוא נולד עכשיו אפשר לדבר איתו, זה עובד הנוסחה הזאת. אבל אני היום קיים, בגיל 24, אתה לא יכול להגיד לי, תשמע, יש דרך קיצור, זה לא מעניין אותי שם. לא יגרום לו לצמח. אתה עובד, נכון? אתה מרוויח X, נכון? אם מישהו אומר לך, אתה יודע, במקום ליד מרוויחים כפול 100, אתה הולך לבדוק או לא הולך לבדוק? לא לעזוב! זה לא המטרה, אבל... רגע, אני שאלתי אם זה המטרה, אני אמרתי זה המטרה? לא. אז זה לא... רגע, שנייה, אני אמרתי זה המטרה? לא אמרתי. שאלתי שאלה אחרת, עכשיו אתה עובד בבוקר? פעם בשנה אתה עובד? כן. עכשיו אם בא לך מישהו אומר לך, אתה יודע, בבית ליד, אתה עובד חצי משרה, אותו דבר, יש לך משכורת פי 100. האם אתה הולך לבדוק או שאתה אומר לו, עזוב, זה בן אדם חדש, תספר לו, אני כבר עובד פה שנה, שנתה, אל תספר לי שיש שם יותר טוב. אתה בודק? ואם אתה בודק או לא בודק? בודק. למה? אבל אתה כבר עובד במקום. אבל הדוגמה הזאת לא עומדת באותו קנה. מה? הדוגמה הזאת... אני אמרתי שזה עומד באותו קנה. לא אמרתי שזה עומד באותו קנה, רק שאלתי, האם אתה בודק? אני לא, עד לא התקדמנו, אל תרוצי קנה, אתה בודק. למה אתה בודק? אבל אתה כבר עובד. למה? אתה אומר, נכון. אם זה כרוך בדקה, ומה שאתה אמרת בסדר. בקודם, כרוך בחיים שלמים. בסדר, חכה. קודם כל, אתה עוד לא בדקת בכמה זה כרוך. איך אתה יודע זה כרוך בחיים שלמים? אולי זה כרוך ברבע שעה. אתה עוד לא בדקת. אתה בדקת? עוד לא, אבל בוא אני אשאל לך דוגמה. נגיד שהוא אומר לך, אתה יודע, יש עכשיו בסין מקום שאם אתה עובד שם, אתה מקבל 100 מיליארד דולר לשעה. בסדר. אבל בשביל לנסוע לסין צריך עכשיו חודש נסיעת הטיסה. תלוי בתגמול, נכון? אז אני אומר לך שיש לך פה משהו שיותר טוב מכל מה שיש פה, ששווה לבזבז בשבילו אלף שנה, טריליון שנה, כי הוא שווה יותר מהכל. הוא הדבר האמיתי. איך שאומרים? הדבר האמיתי פה. אתה מבין? זה לא שאני אומר לך, תקשיב, אתה תסבול פחות או תהנה קצת יותר. אני אומר לך, תקשיב, יש לך אפשרות שהדבר הכי רע בעולם, אתה תהיה מסוגל להפיק ממנו הנאה יותר טוב מהדבר הכי טוב בעולם. תמיד 24 שעות בלי קשר לשום דבר. זה לא שווה את המאמץ, לא אני כלום. נדבר על הרעיון. אנחנו פה בעצם מתווכחים, כאילו כמה... אנחנו לא מתווכחים. מה? אנחנו לא מתווכחים, אנחנו מדברים. לא, ברור. כן. זאת אומרת שנגיד אני פה, ואני... אתה גם לפי מה שאתה אמרת, יש כמה מקומות שאתה יכול דרכם להגיע לאושר הזה? לא. יכול להיות ש... דרכים נניח, בסוף התהליך... תקשיב, אנחנו אנשים שמאתגרים את עצמנו, בסדר? מאתגרים בכל תחום, בוא נאתגר את עצמנו. ואני אומר, אני רוצה להיות מאושר. בוא נגדיר מה זה אושר. אושר זה סביעות רצון מוחלטת, גם אם זה לא אפשרי, אבל לפחות נגדיר את זה. אושר זה להיות תמיד מרוצה מהמציאות בשלמות. בשלמות. שכאילו קרה לך הדבר הכי טוב, שגם שקורא לך הכי רע, תרגיש אמיתי, לא תאמין, לא תשכנע את עצמך, שאתה באמת תרגיש שזה כאילו הכי טוב. בסדר? עכשיו השאלה איך משיגים את זה. עכשיו, אתה יכול להגיד אין אפשרות. אתה יכול להגיד אין אפשרות, אתה יכול להגיד טוב אני מתייש אין אפשרות, אתה יכול להגיד זה, אבל אני אומר לך שתבין, זה הדבר הכי שווה בעולם. אני אשאל אותך שאלה, יש משהו בעולם יותר... כמה דרכים יש להגיע לדבר הזה? חכה, אני אשאל שאלה, יש משהו בעולם שיותר שווה מהדבר הזה? לא, הגדרתי את זה כמטרה שלי. לא אכפת לי מה המטרה שלך, שאלתי שאלה אחרת, האם יש משהו בעולם כולו ששווה יותר מזה? האם יש מישהו בעולם שיכול להגיד, אתה יודע, למרות שאתה אומר לי את הדבר הזה, יש משהו שיותר מעניין מזה? אני לא חושב. בוא תבדוק, לא, תהיה בטוח. אני אומר לך מצב שבו אתה והמציאות תמיד אחד. תמיד מה שקורה אתה רוצה. הכי רע, הכי טוב, זה שווה לך. נראה לי שלא, כאילו, אין בן אדם ש... אם אתה מבין שזה הדבר הכי שווה בעולם, ובא מישהו ואומר לך, אפילו משוגע בית משוגעים, אומר לך, אתה יודע, אני יכול לגלות לך איך לעשות, תבדוק. אז אתה אומר, רגע, אבל עכשיו אני צריך להתאמד שנה, שנתיים, אז מה? אבל זה שווה. עכשיו, אם תראה שזה מבלבל לך את המוח, תעזוב. אבל אם תראה שהוא מחדש לך משהו, תמשיך לחקור, אולי תגלה, אולי הוא צודק. תבין? עכשיו, אם מישהו סתם מתחיל, אתה רואה, עזוב, הוא לא מתקדם, הוא סתם איזה. עזוב, אז תמשיך הלאה. כי יש הרבה אנשים שאומרים שיעשו אותך מאושרים, אבל אתה רואה שהם לא...
כאילו מתחילים לבלבל, תבין? לא ניכנס עכשיו לשיגונות, אבל אם מישהו, רגע, הוא פתאום נתן לי עוד חשיבה ועוד חשיבה, רגע, ואולי באמת זה מוביל, ואולי זה מספיק חשוב בשביל שתהיה מוכן לוותר על כל החיים שלך בשביל זה. הדבר הזה מספיק שווה שתגיד, אני מוכן כל החיים שלי לסבול, ואולי פעם אחת בחיים שלי לחוות את האושר הזה, מאשר כל החיים שלי ליהנות. כי זה מספיק גדול. אני לא חושב ש... אז בוא נבדוק. מה אתה לא חושב? בוא נבדוק. אני לא חושב שהייתי מוכן להשקיע חיים שלמים, או אפילו פרק זמן ארוך, או אפילו פרק זמן שאני לא יודע כמה הוא, בשביל בסוף לחוות איזשהו משהו קטן. זה כמו ש... קטן? משהו גדול. לא משהו גדול, לא, לא, לא. לא, המשהו שאין גדול ממנו. הכי גדול. לא, זה לא הכי גדול, זה הגדול. זה הוא, עליו דיברו, עליו התכוונו. זה כמו המאמינים שאומרים, החיים האלה זה כאילו לסבול. אני אומר לך לסבול, אני מחזר לנו. אני אומר, אני מקביל את זה למשהו. זה כמו, זה מגיע לתוך האמונה ש... אתה יודע במה זה כרוך להגיע לשם? אתה יודע במה זה כרוך? הם אומרים לך, אתה תסבול בעולם הזה ותקבל שכר בעולם הבא, נכון? אבל מי אמר לך שיש עולם הבא? מי אמר לך שתגיע? מי אמר לך שזה טוב? מי אמר לך מה? אתה חי עכשיו. אבל אצלי זה הפוך, ידידי. אבל מי מבטיח לך שאתה תחיה עד גיל זה? עזוב אותי מזה, עזוב, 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 אצלי זה הפוך. אני אומר לך, המטרה זה ליהנות בשלמות. אתה יודע מה הדרך להגיע לזה? לנסות ליהנות כמה שיותר. זהו. מה אמרתי לו? תנסה בעבודה שלך שמעצבנים אותך ליהנות כאילו הוא אוהב אותך. מה אמרתי לו? מה המשימה שנתתי לו? תסבול בשקט או תנסה ליהנות? מה אמרתי לו? מה הדרך שהמצאתי לו? אני... זה הכל, לא מתאים לך. אני בסך הכל אומר, אל תת... הוא, לדוגמה, תכף דוגמה, בן אדם בעבודה מעצבנים אותו. ואז הוא, קשה לו ליהנות מזה. אז הוא אומר, עזוב, אני אלך לשם, שם יותר קל לי ליהנות. אני אומר לו, לא, אתה יכול ליהנות, תנסה ליהנות מזה. לא תנסה לסבול בשקט, לא תנסה להגיד הכל לטובה, לא חרת כזה. מה אמרתי? לא, תנסה לבדוק מה גורם לך ליהנות שם, ותנסה ליהנות מזה פה. לא אמרתי לו, תנסה לשתוק ולהאמין שזה מאלוהים וזה חרת כזה, ובסוף, אחרי שתמות, נמצא לך תשופר. לא, לא. האתגר הזה שאתה מציב לעצמך, זה הרבה יותר שווה, כשאתה יכול להכיל את זה על כל תחום בחיים. נכון, תסביר. זה שאתה מתאמן כאילו להישאר בעבודה מסוימת ולפתח אותך רוחנית ונפשית ובכל המובנים שאפשר כדי... אתה בעצם כאילו עושה פה משהו הרבה יותר עצום, משהו הרבה יותר גדול, כי אם תלך ותעבור לעבודה שקלה לך... אז אתה לא עוזר בעיניי. זה בזבוז. לא בך, אוקיי. אתה בורח, אתה בעצם כאילו בורח מהתמודדות, אבל מה שבעצם... אבל מה תכלית ההתמודדות? לא, אין מטרה לסבול. אתה רוצה להגיע לשלמות, אתה רוצה להגיע ל... למה מביא אותך לשלמות? ככל שאתה תממש את הפוטנציאל שלך יותר ויותר... שמה, רגע, שאני רוצה לחדד. תממש את הפוטנציאל, כפי שאמרתי לך, שיא הפוטנציאל זה ליהנות מהמציאות תמיד. כשאני אומר, תממש את הפוטנציאל, הדגש של הפוטנציאל זה תנסה לגלות בתוכך את הפוטנציאל שלך ליהנות בשלמות מכל דבר. שזה הדבר הכי קשה בעולם, ואת זה תנסה לעשות. אתה מבין, אני אומר לך, תנסה ליהנות, לא תנסה לסבול. אני אומר לך, תקשיב, אתה, כמישהו מעצבן אותך, אתה יכול ליהנות מזה. לא אמרתי לך, תסבול בשקט. ובסוף, אם מספיק תסבול, אולי נגרום לך ליהנות. לא, לא. אתה יכול ליהנות, אתה צריך להתאמן איך אני נהנה מזה. עכשיו מישהו מקלל אותך, איך אני נהנה מזה. עכשיו משהו, אתה בחרדה, איך אני נהנה מזה שאני בחרדה. זה הרעיון. תבין, ואם אתה תתמיד בלנסות ליהנות, בסוף אתה תצליח ליהנות תמיד. זה הכל. זה תואם את האינטרסים שלך. כן, זה תואם את האינטרסים שלי. אוקיי. אז מה בעצם אני מחדש? מאוד פשוט. כי בדרך כלל בן אדם שמגיע להתמודדות, עוזב. ואני אומר לו, לא, אל תעזוב. ולמה הוא עוזב? כדי ליהנות שם. ואז אני אומר לו, לא, תשאר. אתה אומר לי, רגע, אבל למה שהוא יסבול? אני אומר לך, לא, אני אומר לו שישאר לא כדי לסבול. אני אומר לו שישאר ושינסה ליהנות מזה. כי אני מגלה לו שיש לו יכולת. ואני גם אסביר לו איך, אבל זה עניין אחר, אבל ההונות, זה הפואנט. מה הסוד הזה שבן אדם הוא לעשות בראש כדי ליהנות ממשהו? לרצות ליהנות יותר. אם אתה מספיק תרצה, אתה תהנה מהכל. מה זאת אומרת? אתה עכשיו עברת שאלה חדשה, אתה עכשיו שאלת, טוב, אז איך ייהנה? נכון? זה שאלה חדשה. אתה כאילו לכאורה אומר שהדבר מאוד פשוט, רק באיזה צורה אתה מסתכל על מה שקורה סביבך.
נכון, לפי הפורמלי, זה היה... מה מפריע לי פה בעצם? נכון, זאת שאלת השאלות, זאת שאלת השאלות. אז למה אני לא מצליח להימד אותך? קודם כל, מה זה? מה מפריע פה? אנחנו ממשיכים, יש עוד שאלה מלפני כן על הרצון. כן, אני רוצה לסכם את זה, לפני שמקדמים קדימה. אמרת שאני צריך להבין למה אני חושב ששמה, עם הבדלם הזה, אני אריש אותו מהאויב הזה. כן, אני, אתה רוצה, אני גם אקדם אותך לדוגמה, אני אסביר לך גם. אני עכשיו לא חושב באמת שבעבודה אחרי אני אגיד אותו. אין שום עבודה בעולם שאתה חושב שיהיה לך יותר טוב בכיחות השערה מפה. כי אם לא היה, אז ממילא היית פה מאושר בשלמות. הסיבה היחידה שאתה לא מאושר פה זה כי אתה חושב ששם יש יותר טוב. אם באמת היית בטוח בשלמות שבכל המקומות בעולם יהיה לך אותו דבר, פה היית עכשיו מאושר בשלמות. לא, אני לא חושב שזה בשלמות, אבל אני חושב שתמיד איזה משהו אני אסבול בו יש משהו אחד שם שאתה תהנה יותר? נגיד נושא שמעניין אותי. לא, בוא נלך על הצד של החבר נגיד. אתה רוצה, אתה רוצה מעניין אותך? אני לא חושב שזה, אני לא חושב שזה נכון, שמהחבר הזה יהיה לי. כי גם איתו אני אריב. תן לי דוגמה לדבר אחד שמעצבן אותך בעבודה. אחד. מישהו שעובד לי. שהוא לא בא לך לראות אותו בכלל? שונא אותו, לא בא. יפה, אוקיי. יכול להיות תיאורטית שבאיזה מקום עבודה יהיה מישהו שכן תרצה לראות אותו? יפה, עכשיו בוא תנסה לחשוב, למה ההוא אם אני ארצה לראות אותו יהיה לי טוב, ולמה הוא אני כל כך סובל שאני רואה אותו, מה הסיבה? אתה רוצה שאני אקדם אותך לתשובה? התשובה פשוטה, כשאני רואה אותו שאני כל כך אוהב אותו, גם איתו אני רב, אבל איתו אני רב פחות, אוקיי? עכשיו, כשאני נגיד עם החבר שלי שאתמול נגיד יצאתי איתו לסרט, אני פוגש אותו בעבודה, יותר כיף להיות במחיצתו, למה? כי כאשר אני במחיצתו, אני אוהב יותר את עצמי, אני אוהב יותר את המציאות, אני חושב שאני שווה יותר. כי נגיד, ההוא שמשפיל אותי, אני חושב שאני שווה פחות. ההוא שמעריך אותי, אני שווה יותר. זאת אומרת, שלמה כשאני שם אני נהנה יותר? כי לא בגלל, לא בגלל לא, אלא בגלל שאני חושב שאני שווה יותר. אז איך עכשיו אני יכול להגיע למצב שכשהוא אומר לי את המניאק, אז אני אומר, לא, הוא עכשיו בכלל שיבח אותי, אני שווה יותר. אתה מבין? זה הרעיון. תנסה להפעיל את זה, כי זה טריגרים, זה הכל דברים מסביבך. אני לא חושבתי על דרך עכשיו, אני חושבתי על זה הרבה זמן. אני לא חושב שזה הוא הבעיה. טוב, זה אני, אבל אני חושב שאם הוא אומר משהו, אז אני... זה משנה משהו. ולכן, תנסה לגלות... נכון, נו, אז... אז תנסה להתמודד עם זה. תעזוב את העבודה ביום שתסיים את כל ההתמודדויות הרגשיות שלך שם. אבל... כאילו, מה זה נסה? הרי... אם מישהו אומר משהו, זה לא משנה אותי, כי אני זה מה שאני... לא משנה אם מישהו אומר... עובדה שכן אכפת לך מה אומר. זה אכפת לי, אבל זה לא האמת. זה לא באמת משנה, אם הוא אומר אתה א', זה לא אומר אני א'. אוקיי. לא צריך להיות אכפת לך בכלל. זה האידיאל, זה לא מה שאני, זה לא שם. אולי זה כן צריך להיות אכפת לך כמשחק. מי אמר שלא צריך להיות אכפת לך? אולי אתה צריך לזרום מזה שאכפת לך. בסופו של תהליך, אוקיי, אז נו אז. הנושא פשוט, יש דבר בעבודה שרע לך בו. תנסה לגלות איך אתה יכול ליהנות ממנו. האם אתה מבין, עכשיו אני שואל שאלה, האם אתה מבין שלו יצויר, שתצליח להפיק 100% הנאה מכל מה שרע לך בעבודה, האם אתה מבין שאתה בעצם פיצחת את היכולת שלך ליהנות תמיד? הבעיה היא שאני לא מצליח להפיק. אז בוא נבדוק. אז עברנו לשאלה שלך, נכון? נכון? השנייה או הראשונה? השאלה השנייה. בעצם עברנו לשאלה, איך לעשות את זה? אוקיי. נו, זאת השאלה? כן. כן, אני ישבתי וחשבתי ו... אז ברור שלא הצלחת, אם היית מצליח, לא היית שואל אם לעזוב או לא, כי כבר היית נהנה שם. גם לא ניסיתי ב-100%, ניסיתי קצת פה. נכון, כי אם היית מנסה ב-100% והיית יודע שאתה לא מצליח, אז לא היית שואל אותי, כי ניסית גם ב-100%, או שהיית מצליח. נו, אז מה השאלה? מה הגדרנו עכשיו? איפה הגענו בשאלה? בן אדם מעצבנים אותו נגיד בעבודה? מי רוצה להגיד לאיפה הגענו? נו, מה התובנה? אתה. מה הצבנו? הצבנו תחליט ליהנות תמיד, נכון? בוא תסביר את השאלה שלך, בוא כאילו נבנה את השאלה ונתקדם ממנה. אנחנו הגדרנו שבגדול לכולם המטרת על זה להיות מאושרים. בגדול ובקטן. הדרך אל האושר זה ליהנות בכל מה שקורה סביבך תמיד. עכשיו, זה לא קורה במציאות. ליהנות בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. כן. לא, תצים יותר, מה אתה מפחד? תגיד אני רוצה הכי גדול, אל תפחד. כן, כן, ו... והדבר הזה לא כל כך קורה, כביכול. לא, בפועל לא קורה. לא כביכול, הוא באמת לא קורה. הוא באמת לא קורה לרוב האנשים. לכל האנשים. אל תפחד, אל תפחד. תגיד, כולם סובלים. למה? יש אנשים מאושרים. תמיד, בשלמות שאין שלמות אחריה מכל דבר.
אתה, גם אם תגיע לשלמות, זה כמו, איך אני אסביך את זה? זה כמו שיש בפסיכומטרי רק אחד שמקבל 800. נכון, עכשיו ה-800 הזה זה ביחס לאחרים. נכון. יש זה... אחד שהוא פתר תשובה אחת נכונה וכל השאר לא פתרו כלום, אז הוא ה-800. אוקיי. אז תמיד השלמות זה באופן... לא, יפה. לכן אמרתי, בשלמות שאין שלמות אחרי, אפילו שברמה התיאורטית זה השלמות המוחלטת. אז כן. אז... כזה, זה בן אדם שהוא, נגיד, יש היום בן אדם אחד כזה. נגיד שניים, יאללה. הכי מאושר. שני סינים באיזה מערה. בסדר. אוקיי. ואנחנו חוקרים איך עכשיו לעשות את השינוי הכל כך קטן הזה, אבל כנראה גדול בראש. זה גדול, זה שינוי מהותי. בשביל להגיע לשם מהר. נכון. בלי להשקיע הרבה מאמצים. עם כמה שפחות מאמצים. אוקיי, מה אתם אומרים? נו, רעיונות, משהו? נו, מישהו תשובה? טוב, אה? איך בן אדם יכול, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהדבר הכי רע לו בחיים יהיה לו כאילו הכי טוב, הכי רע, אבל יהיה לו באמת הכי טוב, לא כאילו, לא לטובה או זה, באמת יהיה לו. אתה חושב שלמישהו פה יש תשובה לעניין הזה? אנחנו באנו לשמוע את התשובות. אז בוא נתקדם. אז בוא נתקדם. לא, סתם, זה לא עוד רעיונות. לא, אני חושב את השאלה קטן. כן. לא משהו בזה. אתה אומר שהשלמות הזאת, רגע, לפני כן, לפני זה, רק תחשבו שהשאלה הזאת היא לא שאלה נכונה. יש שאלה אחרת שצריך לשאול אותה. והיא תקדם אותנו לתשובה. אנחנו שאלנו איך אפשר. במקום איך אפשר. האם אפשר. מה, איך אפשר? אבל האם בכלל אפשר? מה, אתה כמו שאלת אותי למה? מה זה למה? האם זה בכלל נכון? אולי זה אי אפשר? לא לקפוץ איך. זה קשור לשאלה שלי. כן, מה רצית לשאול? לא, כי מהשאלה הנכונה, עכשיו אנחנו נתקדם, קודם כל לבות איך, האם, ואז אם נגלה שאפשר, אז כבר נדע איך. זהו, כשאתה מדבר פה כל הזמן על שלמות, אז אני שואל אותך אם אתה מגדיר את השלמות כמשהו יותר תיאורטי או משהו... אני מגדיר את השלמות כדבר שכשתגיע אליו לא תשאל מה זה שלמות. אבל... כשאתה תחווה מצב שבו לא הלכו יותר שאלות, ספקות, תהיות, מה זה שלמות. זהו, השאלה העיקרית היא האם באופן מעשי זה אפשרי. נכון, יפה, זאת השאלה. עכשיו למה? כי ברגע שבן אדם אומר איך אפשר, הוא בעצם משקר. למה הוא משקר? כי הוא כבר מניח שאפשר, ועכשיו אומר איך אפשר, מי אמר שאפשר, אולי אי אפשר בכלל. ולכן אני אומר, אני צריך לשאול האם אפשר. יפה. עכשיו איך אנחנו מתקדמים מכאן? עכשיו השאלה הבאה, אוקיי, אז אנחנו שואלים האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא תמיד ירצה את המציאות, נכון? בוא נגדיר, שהוא תמיד יהיה מאושר, בסדר? עכשיו איך אנחנו מתקדמים בשאלה הזאת? התשובה מאוד פשוטה. בוא נתחיל לפרק את השאלה, בוא נתחיל להבין את השאלה, ודרכן נבין יותר, אוקיי? אז קודם כל בוא נגדיר, לדוגמה, מה זה אושר. בוא נגדיר אותו, אבל צריך להיות הגדרות מדויקות. אושר, אני אתן הגדרה, אם מישהו לא מסכים, שנתווכח, בסדר? אושר זה מצב שיש התאמה של 100% בין המציאות לבין הרצון שלך. אם אין התאמה, אתה לא מאושר. אם יש התאמה, אתה מאושר. עכשיו, האושר זה לא דווקא אושר. אפשר לקרוא לו תענוג, אפשר לקרוא לו תשוקה, אפשר לקרוא לו הרמוניה, אפשר לקרוא לו טוב, כל אחד, לא דווקא מילה אושר. הנאה, לא אכפת לי. הרעיון הוא שהשלמות במרכאות זה כאשר הרצון והמציאות מסונכרנים. ברמת ההגדרה. האם זה נכון ההגדרה הזאת? נכון? עכשיו בעצם, אז אנחנו עכשיו שואלים, האם בן אדם, אז בוא תשאל את השאלה מחדש, מה אנחנו שואלים? כי תמיד לשאול האם בן אדם יכול להיות מאושר בשלמות, זו שאלה כזאת ארטילאית. אם בן אדם יכול להיות מאושר בשלמות, איפה אני יודע? האם בן אדם יכול תמיד שתהיה התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות? זאת השאלה. נכון? צריך להתחיל להבהיר את השאלה, לא לשאול שאלות מורפלות. מבטיחים לך גן עדן, אבל מה יש בגן עדן הזה? רגע, מה יש שם? מי אמר שזה טוב, אוקיי? מה זה מעניין? כאילו, צריך להתחיל לחדד. אוקיי, אז אנחנו שואלים, האם בן אדם יכול לבוא למצב שתמיד תהיה התאמה בין הרצון שלו לבין המציאות, נכון? עכשיו, ואז מה השאלה המתבקשת? השאלה הראשונה שלך. מה השאלה הראשונה ששאלת? האם הרצון שלי הוא תחת אחריותי? כי אם הוא באחריותך, אז אין בעיה. למרות שגם אז יש בעיה. נניח שהוא היה באחריותך, אתה חייב לקלוט משהו עכשיו. גם אם הוא היה באחריותך, אתה יכול לרצות את המציאות רק אחרי שהיא קורית, לא תוך כדי שהיא קורית, לא לפני שהיא קורית. נכון? בוא נניח שהרצון שלך בבחירתך. נניח. אז האם זה אומר שאתה יכול לרצות תמיד את המציאות בשלמות? לא.
לא. למה לא? כי אתה יכול לרצות אותה רק אחרי שהיא קורית. נגיד, אתה קודם כל צריך להיות מודע למה שקורה, ואחר כך לרצות אותו. אתה אומר, אוקיי, אני מודע שזרקו עליי אבן, עכשיו אני ארצה, כי אני שולט ברצוני. אבל אתה לא יכול, תוך כדי שזורקים עליך אבן, או לפני שזורקים עליך אבן, לרצות שזרקו עליך אבן. מי יותר מאושר? מי שרוצה שזרקו עליו אבן וזרקו עליו? או מי שזרקו עליו ואז הוא רוצה את האבן שזרקו עליו? רגע, אתה מעבוד פה שני דברים, אה? שרוצה. תחכה, מה, תכף, בוא נחדד את זה. אני רציתי להגיד מה שאמרתי פה, זה שגם לו יצויר שאתה יכול לשלוט ברצון שלך, זה עדיין לא מאושר בשלמות. למה זה לא מאושר בשלמות? כי רק לפרוט האלמנט הזה של הזמן בעצם. הרגע. אה? אתה רוצה לשלוט ברצון שלך? לא. עוד פעם, בוא נניח שהוא גם. לא, אבל בוא נניח שהוא שולט בהכל. אין שלמות, יש חוסר מתי יש רצון על ה... כי גם אם אתה רוצה לרצות את המציאות, זה גם חיסרון, לדוגמה. את הבאת את זה מכיוון אחר. אם אתה, גם אם אתה רוצה, אומר, טוב, מעכשיו אני רוצה לרצות את המציאות. זה גם כן חיסרון. גם אין התאמה. המציאות היא אובייקטיבית. אה? המציאות היא אובייקטיבית, כאילו... קיימת מציאות, אתה צריך... כי אם אתה צריך לרצות, אז זה כבר נדפקת. זה כבר מעשה שלנו. נכון, ובנוסף לזה גם הוספתי בשביל החידוד שגם אתה יכול לרצות אחרי, אתה לא יכול לרצות לפני. אוקיי? אז עכשיו השאלה היא אחרת שצריך לשאול אותה. בוא נשאל את השאלה עכשיו מכיוון אחר. אני יודע אפילו שאתה מעבוד פה שני דברים. אז תסביר, דבר. שאתה אומר, כאילו, אני רוצה משהו, אבל אני לא רוצה משהו. אתה כאילו מכוון את עצמך לאיזשהו מקום מסוים. כאילו, בטווח הזמן הזה שבין המחשבה הזאת, נגיד, שעברה לך בראש, אתה רוצה ללכת, כאילו, לכוון צריך איזשהו כיוון מסוים, קרו בעולם אלף ואחד דברים. עוד יותר גרוע, נכון? שלא בהכרח קשורים, כאילו, אליך. אוקיי, אז מה אתה בא לומר בזה? זאת אומרת שלך יש, כמו שאמרתי, לי יש איזושהי מטרה בחיים, ואני מוכוון למטרה הזאת שיש לי בחיים. וכל מיני דברים שקורים סביבי, אם הם רלוונטיים אליי, נכנסים, ואם לא רלוונטי, הם חולפים, חולפים על פעם. תקשיב, בוא נחזור לראשון. המטרה זה להיות מאושר בשלמות, להיות מאושר בשלמות כמה שיותר תמיד, הכי גדול, להיות מאושר פירושו, שהרצון שלך תמיד בזמן אמת יתאים למציאות. אוקיי? אבל לכל מה שקורה סביבי, אם זה אבן שהיא לא קשורה... לא, הדברים שאתה מודע אליהם, הדברים שאתה מודע אליהם, בוא נסתפק לדברים שאתה מודע אליהם. שאתה תמיד תחווה רצון... כן, אבל המציאות הזאת היא לא נכנסת בשום פינה... בוא נעשה הפוך, עזוב, בוא נעשה הפוך. שקשורה לשאלה שלנו משהו כזה. בוא נעשה הפוך. היא לא קשורה, היא בנושא אחר. אני מבין, אני מבין, אז בוא נגדיר את זה הפוך. במקום להגדיר עושר שאתה רוצה את כל מה שקורה, נגדיר שאין שום דבר שקורה שאתה מודע עליו שאתה לא רוצה אותו, בסדר? נעשה הפוך. יכול להיות דברים שאתה לא יודע שהם קורים ואתה לא רוצה אותם, אבל אין שום דבר שקורה שאתה לא רוצה אותו. בסדר, אז זה בסדר, יפה. עכשיו, אז אנחנו צריכים לשאול שאלה יותר עקרונית. כי אנחנו שאלנו, האם בן אדם יכול להביא את עצמו למצב כזה? השאלה היותר פנימית זה, האם בכלל מצב כזה אפשרי? כי אולי אני לא יכול להביא את עצמי, אבל יש איזה אלוהים שאם אני אתפלל אליו, לדוגמה, לא, אני שואל את זה ברצינות, כי יש בססר משהו מסוים. יכול להיות מצב, כי יש פה, אמרנו, שגם אם אתה רוצה לרצות תמיד את המציאות, זה גם כן דפקט, כן? זה הרדיפה. נכון. אנחנו רוצים על האחרים, שאנחנו לא חיים בעצם, אנחנו... שאתה אומר, אני עכשיו רוצה תמיד לרצות את המציאות, אתה גם כן לא מאושר. ולכן, השאלה היותר פנימית, לפני שאתה שואל, האם אני יכול לגרום לעצמי תמיד לרצות את המציאות, תשאל, האם בכלל מצב כזה הוא אפשרי? כי אולי בכלל, כי יכול להיות מצב שאתה לא יכול לגרום לעצמך, אבל מישהו אחר יכול לגרום לך, ואז אם תצליח לשכנע אותו לגרום לך, אז הסתדרת. כלי עזר. מה? כלי עזר. כן, למה זה הסתדרת? אם אתה עכשיו נגיד שיש איזה אלוהים מסוים, שהוא עכשיו אם אתה תתפלל מספיק פעמים, הוא יגיד, טוב, יאללה, בוא נגרום לרצון שלך להתאים תמיד למציאות. אתה פתרת הבעיה בעזרת... אז פתרנו את הבעיה בעזרת אחת, כי אז אתה לא צריך להתאמץ לרצות את המציאות, אתה פשוט מחליף, פשוט, זה כמו מישהו אומר, טוב, כאילו כמו בסרט המטריקס, בוא נחליף לך את הדיסק, אוקיי? כאילו בוא נוציא את הרצון שלך, נכניס לך רצון חדש, הוא תמיד יתאים למציאות. מה אתם אומרים? למה דמיון? לא, ברמת העיקרון. בוא נניח שאין כזה דבר, אבל... אם אין כזה דבר, אז נדפקת. לא, אבל תבין משהו. אם אתה צריך להיות בטוח בזה, כי אם אתה לא תהיה בטוח שאין כזה דבר, אתה תמיד תמשיך לחפש אותו. אם תהיה בטוח שאין כזה דבר, אז אתה גם תהיה מאושר בשלמות. כי תבין שאין כזה דבר, אני... אני בטוח שאין כזה דבר. איך אתה בטוח? אולי שאתה לא יודע.
בדקת? איך אתה בטוח שיש? אמרתי שאני בטוח שיש. לא מצאת? למה אתה חושב שיש? מי אמר? לא חושב, הוא אומר אולי יש. בוא נבדוק, לא יודע, אני שואל. נגיד. אין אפשרות לבדוק את זה אפילו. איך אתה יודע שאין אפשרות? אף אחד לא עשה את זה. ההבדל ביני לבינך זה שאני אומר אולי, אתה אומר שאתה בטוח. אמר אולי, אולי יש אפשרות, בוא נבדוק. אתה אומר לא, אני בטוח. אם אף אחד לא עשה, זה אומר שאין. אולי, אולי יש אפשרות. תן לעצמך את הצ'אנס, אתה יודע. זה, עכשיו, הנושא פשוט, טוב, בוא נתקדם פה בסיפור. הנושא פשוט, כדי לגלות האם יש אפשרות כזאת או לא, צריך להבין איך בכלל נוצרים הרצונות של האדם. קודם כל, בוא נבין בכלל איך נוצר הרצון של האדם. מה זה רצון? בחירה ואני וזה. מה לעשות? תמיד מגיעים באותה נקודה. מה, אני רוצה את זה לשאול, איך זה מתקשר ל... ברור שזה מתקשר, לא הבנתי שזה מתקשר. הנושא פשוט. לא בסלימות. אנחנו שואלים שאלה פשוטה. אנחנו רוצים להיות מאושרים, בוא ניתן את העיר אחר, רוצה להיות מאושר. מאושר זה שתהיה התאמה בין הרצון למציאות. השאלה היא זה איך אני יכול, במקום לשאול איך אני יכול, האם אני יכול, במקום לשאול האם אני יכול, האם בכלל המצב הזה אפשרי, אוקיי? ועכשיו השאלה היא, אוקיי, כדי שנדע האם ברמה התיאורטית, בוא נחדד את זה אפילו ברמת ההגדרה, האם יכול להיות מצב שיהיה בן אדם שקיים שהוא תמיד רוצה את המציאות באותה מידה? האם זה יכול להיות בכלל מצב כזה תיאורטית? לאו דווקא שזה נובע ממנו. שתהיה ישות כלשהי שתמיד רוצה את המציאות. אז איך אנחנו מתחילים לבדוק את הנושא הזה? מתחילים לבדוק, אוקיי, מה זה בכלל רצון? מה יוצר את הרצונות? מה יוצר את המציאות? מה יוצר את חוסר ההתאמה בין הרצון למציאות? ואז נגלה מי המניאק שאחראי לזה שיש את החוסר התאמה, ואז נבדוק איך משחדים אותו לסובב את זה, להחליף לך את הדיסק. יכול להיות שאי אפשר. אבל אם אתה לא מבין מה אחראי לזרימה של המציאות, מה אחראי לזרימה של הרצון, מה אחראי לקונפליקטים ביניהם, ומי תיאורטית יכול לחבר ביניהם, אז אתה לא יכול לגלות תשובה אם אתה יכול לך, תבין. אם תבין מה אחראי למציאות, מה אחראי לרצון, אז אולי תגלה את איך אתה יכול לשלוט בזה או משהו כזה. אני חושב שאני אכנס לכל ה... לא, לא ניכנס, אנחנו... אוקיי, אני רק רוצה, אני רוצה שתמיד שנבין בסוף שזה מתנקז אותו, אין אפשרות מילות משם. אוקיי. נדבר, מה רצית להגיד? אנחנו אומרים לרצות על מציאות ולרצות להשתמרות עם הרצון. כשמישהו, אני נגיד יהיה במקום הזה, כשאני חס, אני לא, אני חס, כאילו, אני לא אשנה את זה או ירגיע את עצמי או אעשה. אם אני רוצה, אני ארגיע את עצמי, כי זה לא... אבל אני לא אעשה משהו בכוח כי משהו. אתה צריך לרצות את מה שאתה רוצה. את מה שקורה. תבין, זה כאילו דבר, תבין. אתה כאילו צריך להיות לפני הרצון שלך. אתה כאילו צריך שאם אתה רוצה לכעוס, תכעס, אם אתה רוצה לא לכעוס, אל תכעס. אתה צריך כאילו להיות לפני הרצון שלך. אבל אם אתה לפני הרצון שלך, אז איך אתה רוצה? אתה כאילו צריך לרצות את כל הרצונות שלך. אתה כאילו צריך ללכת, לצאת החוצה ולרצות את כל מה שקורה. אם אני מתעצבן מחר, אז... למה לא? אז אני מתעצבן, כאילו לא... אז אין שום סיכוי שאני... מבחינתי, גם לאכול ארוחת בוקר זה נקרא להתעצבן. אם אתה לא עצבני, למה אתה אוכל? אתה אומר, לא, אני רעב, אני רוצה לאכול. זה גם עצבים. אם עכשיו לא להרגיע את עצמי, אף פעם אתה מתעצבן, כאילו... לא, כי אם אתה רוצה להרגיע את עצמך, תרגיע את עצמך. אבל גם עכשיו כשאני מדבר אני מנסה להרגיע את עצמי, כי אני רוצה להרגיע את עצמי, אז... אז מה ההבדל? מאוד פשוט, כי עכשיו אתה רוצה לשנות את זה, אחר כך אתה לא רוצה לשנות את זה. אמרת ש... תקשיב, אתה כרגע לא חובש התאמה מוחלט, אתה כאילו חווה ניגוד בין הרצונות. ברובד מסוים יש לך רצונות שכל הזמן משתנים, וברובד אחר אתה לא רוצה את זה שכל הזמן משתנים. אתה אומר, לא, אני רוצה תמיד לרצות, תמיד לא לרצות, אני רוצה יציבות. אתה צריך להגיע למצב שבו... נגיד שעכשיו היית רואה מישהו, כאילו שכביכול לא יהיה לך רצון כלפי הרצונות של עצמך, כאילו תנסה לצאת מעצמך החוצה, תמשיך לחיות אותו דבר, אבל תרצה את אותו דבר, אתה מבין? אבל בחוץ, כאילו. כאילו תפצל את עצמך, כאילו תצא מעצמך רגע, תסתכל על כל מה שאתה עושה, כולל הכל, ועכשיו תרצה את הכל. כאילו זה ברצון אחר, אתה כאילו רוצה את עצמך מבחוץ. תרצה את כל מה שקורה איתך. זה עדיין לא שתיכנס, אבל עדיין לא שתיכנס. כן, אבל נכון, למה לא? למה לא? מה רע בזה? מה אכפת לך? הרי טוב ורע לא יכול להיות, אלא אם כן אתה לא רוצה אותו. עדיין יש סיכוי שכן תצא שם, שאתה כועס ולהירגע. אני מסביר לך, מבחינתי, גם בן אדם שאוכל ארוחת בוקר, זה נקרא שהוא לא מרוצה מהמציאות. הנה, אני לא מרוצה מהמציאות, אני שותה.
לא, אני רציני. אם אתה מרוצה, אז למה אתה משנה? למה אתה אוכל? למה אתה שותה? למה אתה מדבר? למה אתה זז? אתה מבין? אתה כן תרצה לשנות. נגיד, יהיו דברים שיחיסו אותך, אתה תרצה לשנות, אוכל, למה אתה שותה? למה אתה מדבר? למה אתה זז? אתה מבין? אתה כן תרצה לשנות. נגיד, יהיו דברים שיחיסו אותך, אתה תרצה לשנות ואתה תשנה. אבל אתה תרצה את הכל. אתה לא תחווה סבל מכך שאתה רוצה. אתה תרצה לשנות את המציאות, אבל אתה לא תחווה את זה כסבל. אתה לא תחווה שזו הדרגה הכי גבוהה, שאתה כן תרצה לשנות את המציאות, אבל שזה יהיה רצון ללא חיסרון. שאתה לא תרצה ואתה תגיד רע לי עם זה שאני רוצה לשנות את המציאות, אלא שאתה תרצה לשנות את המציאות, יהיה לך רע עם זה וזה יהיה לך טוב. שזה כאילו סיירה. השורש של הרע זה שאתה רוצה לשנות את המציאות, ויהיה לך טוב עם זה שאתה רוצה לשנות את המציאות. אני כועס על עצמי בעצם שאני... רוצה להברא. שאני חולה. אוקיי. כאילו שאני אמור לשתול שאני חולה. ואני אמרת שזה לא בגלל זה, אלא בגלל שאנחנו... שאתה כועס על עצמך על זה שאתה רוצה לדברים. אוקיי. אמרת שצריך לרצות. תבין, אין בזה... אוקיי. אין בזה צריך. אתה בסופו של התהליך מנסה, אמור לנסות, להגיע למצב שבו תפסיק לנסות לרצות. זאת אומרת, כאילו, אם אתה רוצה, אתה רוצה, אם אתה לא רוצה, אתה לא רוצה. ושבאמת יהיה לך טוב עם זה. ואם תרצה לשנות, תרצה לשנות. אם לא תרצה לשנות, אל תרצה לשנות. כאילו, שלא יהיה ניגוד אינטרסים, האם אתה רוצה את הרצונות שלך או לא. נגיד, עכשיו אתה רוצה לעבור עבודה. אתה אומר, לא, אבל לא שלם עם זה. אולי לא צריך לעבור עבודה. אתה צריך להיפטר מזה. אתה רוצה לעבור, תעבור, לא רוצה, כמו חתול, נגיד. איך הוא מחליט מה לעשות? הוא רוצה, עושה, לא רוצה, לא עושה. אין לו שאלה. תבין? ואם אתה רוצה לשאול, אני אגיד לך יותר מזה, ואם אתה רוצה להתלבט, גם זה בסדר. אולי אם אני אגיד עכשיו, כל פעם שאני רוצה לעשות משהו, זה בעצם כפי שאני ארגיש טוב, נכון? נכון. אם אני אגיד, אז גם ככה אני לא ארגיש טוב מזה, אבל ככה אני אסבול. לא, שם, אוקיי. אז זה לא משנה. לא משנה אם אני אעשה את זה או לא אעשה את זה. אבל עובדה שזה עדיין ממשיך להציג לך אולי לעשות שם. למה? אתה מנסה לחשוב איך לשקר. אתה אומר, טוב, בוא ננסה לשכנע את עצמי במשהו. אתה אומר, טוב, בוא ננסה להמציא איזה מחשבה. זה, תבין, בוא אני אחדד את העניין. אני לא אגיד טוב אם אני אשתה מים עכשיו, אני לא אגיד טוב אם אני... תקשיב, אני רוצה לחדד את העניין, אוקיי? אני רוצה לחדד את העניין. קודם שאלנו, האם יש איזו ישות כלשהי שהיא יכולה לגרום לך לרצות את המציאות תמיד, בסדר? יש ישות כזאת. הישות הזאת היא הבנה. בוא נתקדם בסיפור, הנושא פשוט, אוקיי? יש מציאות, דברים קורים. למה הם קורים? זו שאלה מעניינת? לא עכשיו, עכשיו. יש רצונות. עכשיו, למה יש רצונות? זה גם שאלה מעניינת. אבל בוא נבדוק רגע אחד משהו בעומק. אם אתה חושב שמה שקורה זה טוב, אתה רוצה את זה. אם אתה חושב שמה שקורה זה לא מספיק טוב, אתה לא רוצה את זה. האם זה נכון? אם אתה מבין, אני אחדד יותר, אם אתה מבין את הסיבה שבגללה הדבר הזה קרה, ואת אומר, זה הסיבה. זה באמת כל כך טוב, אז אתה רוצה את זה. אם לא, אתה לא רוצה את זה. זאת אומרת, שימו לב, יש לנו רצף של אירועים שקורה, בו זמנית יש לנו רצף של רצונות, ויש חוסר התאמה בין הרצונות לבין המציאות. בסדר? המציאות קורית. עכשיו, הרצונות גם קורים, אבל מה אחראי לחוסר התאמה בין הרצונות למציאות? ההבנה של המציאות. אם אתה מבין למה זה קרה, אם אתה אומר, רגע, אני מבין למה זה קרה, בן אדם יכול להגיד, כן, אבל אני מבין ואני לא מרוצה. זאת אומרת, שאתה לא מספיק מבין. אתה אומר, רגע, אבל למה זה קרה? אני לא מבין. זאת אומרת, אבל אם אתה באמת היית מבין למה זה קרה, ובדיוק מה הסיבה, אז אם ככה, אז אני רוצה. ואם אתה אומר, לא, אבל לא רוצה, אז אתה לא הבנת. זאת אומרת, רגע, אבל למה? אבל זה לא מוכרח. זאת אומרת, שאם בן אדם מצליח להגיע להבנה מוחלטת של המציאות, הוא רוצה אותה. ולכן, אני כבר אתקדם בסיפור, ולכן, יש אלוהים מסוים, שאם אתה תתחבר אליו, הוא יגרום לך תמיד לרצות את המציאות. מה זה אומר? יש הבנה מסוימת, שאם תצליח להבין אותה, אז תמיד תרצה את המציאות. ראית? עקפנו את הסיפור של איך נוצרים הרצונות. אולי נחזור לשם. עכשיו נתתי פה חשיבה אחרת. יש משהו מחוץ עליך, הבנה מסוימת, שאם פעם אחת תבין אותה, היא תחליף בתוך אחת המנגנון, אם פעם אחת תבין למה המציאות הזאת עובדת ככה, כאילו במציאות יש אין סוף אירועים, בסדר, יש לנו את הזרימה של האירועים, יש את הזרימה של הרצונות, ואם אתה לא מבין למה זה קורה, לא, אני רוצה שיקרה אחרת, למה זה ככה, למה זה ככה, אוקיי? אבל אם כל פעם שהיית שואל למה זה ככה, נגיד שמישהו זורק על החבל, אני יודע למה.
אני יודע למה, אוקיי? אם תמיד היית מבין למה, אפילו אתה מבין מה טוב בזה, אז תמיד היית רוצה את המציאות. זאת אומרת, עכשיו, כל התהליכים כולם, מאחוריהם, יש סיבה אחת, ואם תצליח להבין את הסיבה האחת, שבגללה כל התהליכים כפי שהם, אז הבנת הסיבה הזאת, היא בעצם תגרום לרצון שלך להשתנות. ואז אתה לא תצטרך יותר לרצות את המציאות, אתה פשוט תרצה את המציאות. אבל למה לך להניח את הקיומה של ההבנה הזאת? בוא נבדוק אם יש כזה או לא, אבל קודם כל ברמה הלוגית, האם זה הובן הרעיון בעניין? וזה בעצם פתרנו את העניין, זה כמו שיש משהו מחוץ עליך, שאם אתה צריך להתחבר אליו, אז יחליף בתוך אחת המנגנון. זה לא שאתה עכשיו צריך לנסות לרצות את המציאות, כי אם אתה צריך לנסות לרצות את המציאות, עדיין לא מאושר. יש משהו שיחליף לך את הרצון, מה יכול להחליף לך את הרצון? אם ננטרל את הסיבה שגורמת לך לא לרצות. מה גורם לך לא לרצות? שאתה לא מבין את הסיבה של המציאות. אם תבין את סיבת המציאות, תמיד, אז ממילא הרצון שלך ישתנה תמיד, אתה לא צריך להתאמץ. אבל כאילו אתה יוצר ג'וקר כזה. משהו, כן, משהו כזה. מי לא הבין? או מי הבין שיסביר מה הבין? עכשיו השאלה, האם יש הבנה כזאת? Okay. אם יש איך מגיעים אליה? האם אפשר להגיע אליה? אבל הלוגיקה היא פשוטה, לו יצויר שהאדם יבין את סיבת כל האירועים כפי מה שהיא באמת, לא בזה, כאילו לו יצויר שהוא באמת יבין את הסיבה, הוא מבין אותו, את הסיבה של הסיבה של הסיבה של הסיבה עד הנקודה הראשונה, אז זה כאילו יפתח לך עיניים, עכשיו אני מבין את הכל, עכשיו אני רוצה את הכל. אתה גם פה מניח את קיומן של כל הסיבות. אני מניח שיש אפשרות, בוא נניח שאני זורק את זה כתיאוריה, בסדר? בוא נניח יש אפשרות שלא. מה אמרתי? נבדוק אם יש כזה, נכון? אני תמיד אומר שצריך לבדוק. אנחנו, אין פה אינטרס לשקר, האינטרס זה לבדוק. כי יכול להיות גם מציאות שיש דברים שאתה יודע, אין להם סיבה, סתם. יכול להיות, נכון. אבל יכול להיות שתשאל, אבל רגע, קודם כל בלוגיקה, אני לא אמרתי שיש. נכון. קודם כל כעיקרון, אני מביא את אפשרות. האם האפשרות הזאת כאפשרות לא יוצר שהיא קיימת, אז פתרנו את הבעיה. עכשיו צריך לשאול האם היא קיימת, נכון? אוקיי, מה הבנתם אתם? מה, איפה נעצרת? רגע, אפשר לי שאלה קטנה? כן. האם זה נכון כאילו לבנות כזאת ישות? זה לא ישות, זה לא מישות. אבל יכול להיות שהיא לא אמת. אז ברור שלא, מה זה יעזור לך? אם אתה תמיד תחשוב שזה לא אמת, אתה תמשיך לדפק. אתה תמיד בתוך החמה שאני אגיד לך, אבל זה לא אמת, אבל זה לא אמת. יש פה אמת בשביל בן אדם מסוים מה שאתה מדבר, זה לא אמת. אובייקטיב. נכון, זה לא יעבוד לך. לדוגמה, אני אקח עוד פעם לדוגמה לאנשים שמאמינים שיש אלוהים. בסדר, לאותם אנשים, אם אתה שאל, הם מאמינים באמת מוחלטת שיש אלוהים, וכל מה שהם עושים זה בשביל תת אדם, והם נהנים מזה. אבל יכול להיות שזה בכלל לא אמת, זה אמת בשבילם. אני אגיד לך יותר מזה. בוא נניח שמישהו יגיד, הרבה אנשים חושבים שאני מתכוון לומר, שהסיבה של כל הדברים זה אלוהים. אם תבין שזה מאלוהים, אז הסתדרת. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי אתה צריך להבין את הדברים, לא להבין שזה מאלוהים. בוא נניח שאלוהים עושה את הכל. אתה צריך לא להבין שזה מאלוהים. אתה צריך להבין את הסיבה של אלוהים. אתה צריך להבין, אבל למה הוא רוצה את זה? אתה צריך להסתכל על הדברים בנקודת מבטו של המסובב. תחשוב שיש משהו שעושה את הכל. אם זה קיים. ואם זה לא קיים, אז יש כוח אקראי, נכון? נכון. אז תסתכל על, תקשיב, יש שתי אפשרויות לצורך העניין, נכון? או שלכל דבר יש סיבה, אתה תתרכז איתנו גם כן, כי לא משנה, כי כל דבר הוא בפני עצמו, הוא הבנה, בסדר? כל דבר הוא הבנה בפני עצמו, אה? טוב, תמשיך. יש שתי אפשרויות, בוא נלך על כאן, יש שתי אפשרויות. יש בעולם דברים שיש להם סיבה, שאנחנו מבינים את הסיבה, ודברים שאנחנו לא מבינים את הסיבה. עכשיו, יש דברים שאנחנו קוראים להם סיבתיים, יש דברים שאנחנו קוראים להם אקראיים, ללא סיבה, בסדר? עכשיו, יש בעולם שלנו מלא דברים. עכשיו, אני אמרתי שצריך להבין את הסיבה. אתה אומר, אולי אין סיבה, אולי זה אקראי. בסדר? עכשיו תסתכל, עכשיו, יכול להיות כמה אפשרות. אפשרות אחת שלכל דבר שקורה בעולם יש סיבה. אפשרות נוספת יכול להיות שהכל זה אקראי, ואנחנו מדמיינים שיש סיבה, אבל אין סיבה בכלל. ויכול להיות שלחלק יש ולחלק אין. בסדר, עכשיו יש לנו שלוש אפשרות, בסדר? עכשיו יש בסוף רק אפשרות אחת. אחת. כי בוא נניח, כי בסוף בסוף, מה? יש אמת אחת. כן, בסוף יש אמת אחת. בסוף יש אמת אחת. קודם כל, דרך אגב, זה גם נכון, אז מה האמת? עכשיו, אבל בוא תביא משהו. לא, אבל אני רוצה לחדד משהו. אני רוצה לחדד משהו. יש עוד אפשרות דרך אגב. יכול להיות שלהכל יש סיבה ואין סיבה בו זמנית, ואתה רק לא מצליח להבין את זה.
יכול להיות שמה שנחשב אצלך אקראי וסיבתי זה אותו דבר. אבל אני רוצה לחדד משהו. בוא נניח מה אני אמרתי? אני רוצה לחדד. אני אמרתי שאם תבין את הסיבה של הכל, אז הרצון שלך יתאים. אתה אומר, רגע, אולי אין סיבה בכלל. בסדר, שאני אומר, אם תבין את הסיבה של הכל, הכוונה, אם תבין את הדברים כפי מה שהם באמת. זאת אומרת, אם לשום דבר אין סיבה, ואתה תצליח לחוות את המציאות מפרספקטיבה של לשום דבר אין סיבה, גם אז הרצון שלך יתאים למציאות. תבדוק אותי. זאת אומרת, אני לא מנסה להגיד, תגיד שיש סיבה ותנסה להמציא אותה, להבין אותה. מבחינתי תגיע למסקנה שאין סיבה. אבל תבין את זה. תבין? הרעיון הוא שתנסה להבין את סיבת המציאות. מבחינתי סיבת המציאות יכולה להיות אקראית, יכולה להיות סיבתית, יכולה להיות רעה, יכולה להיות טובה. נגיד הדדים אומרים, אלוהים הוא טוב, הוא רוצה לעשות לך טוב. אני אומר לו, אולי הוא רע שרוצה לעשות לך רע. אין אינטר, אנחנו לא בדווקא ככה או ככה. תנסה להבין מה האמת. אולי בכלל אין אלוהים, אולי זה אקראי. לא משנה. תנסה להסתכל על הדברים מבחוץ. תנסה להבין מה מניע פה את האירועים. כשמישהו מקלל אותך ברחוב, אני אתן לכם דוגמה. למה בן אדם רע לו? בוא תבין אתה. למה בן אדם רע לו? מישהו מקלל אותו, אומר, אבל למה הוא קלל אותי? מה, לא יכול להיות נחמד? נכון? עכשיו, אילו יצויר שלכל דבר יש סיבה, והיית מבין למה הוא קלל אותך, אז לא לך שאלה. נכון? נכון. ולו יצויר ששום דבר אין סיבה, והיית מבין שאין סיבה, האם היית שואל למה הוא קלל אותי? לא. אז גם היית מאושר. נכון. הבנת? תסביר לה. נו? מאוד פשוט. למה בן אדם רע לו? אולי לא הקשבתי טוב בגלל שאני... זה דברים... קשה להם, אז אני... לא, אבל אני בכוונה שאלתי מה שאלתי קודם, זאת לא אמת לאמיתה עדיין. תגיע לאמת לאמיתה. אתה יכול להגיד אין אפשרות, אותו, אנחנו תמיד, האם יש אפשרות? לא, אבל זה לא אמת לאמיתה. זה יכול להיות אמת לאותו בן אדם. יש לך שאלה לדוגמה... אתה אומר זה סובייקטיבי, זה לא אובייקטיבי. כן, רגע... אז אני אומר, תגיע לאמת אובייקטיבית. בן אדם מאשן, זה טוב לו או רע לו? לא יודע, תבדוק. אני לא אגיד לך שום דבר טוב או רע. מה אתה אומר? אני אשאל את השאלה... אין לי מושג, אני חושב שזה טוב. אני אגיד לך... מה אתה חושב? זה רע? זה רע. באותו רגע זה טוב, לא, באותו רגע זה טוב. מה זאת אומרת רע? הוא מאשן נהנה על הכיף הכפנן, זה טוב. בסדר, אז מה השאלה? האם זה באמת באמת טוב? נכון, אני מבין אותך, אתה אומר שגם... מה זה טוב? טוב לך עכשיו, בשנייה הזאת, אבל עוד אחי, עוד שנה אתה הולך למות. גם עכשיו הוא סובל, גם עכשיו הוא משתעל. לא, הוא לא משתעל, הוא נהנה ממנו. אוקיי. באותו רגע, למה אנשים עושים דברים? כמו שאתה אמרת, בשביל לספק כל מיני יצרים שיהיה לך טוב כל הזמן. נכון? אז הוא מאשר עכשיו בגלל שטוב לו, אבל זה לא באמת טוב לו. עוד מעט יהיה לו רע. אבל הוא עדיין עושה את זה. אז מה השאלה? בוא תגיד לי מה השאלה. שאל שאלה, אז מה השאלה? הוא עושה משהו טוב, וזה לא אמת. אנחנו נעשה הפסקה. אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות. ונמשיך, בסדר? חזרנו, עכשיו באתי לך מכיוון אחר. אבל... אנחנו עכשיו באנו מכיוון אחר, ידידי. אתה, אנחנו... להבין... באנו מכיוון אחר. שיש רישות, ואם תבין אותה... כן. אני... אמרת לו להסביר לי מה שהיה... אז אני אסביר לך, זה בדיוק אומר כיוון אחר, כי עכשיו אני אסביר מה היה הכיוון שאלה וגענו. אני פשוט איבדתי את ה... אז אני אסביר מאוד פשוט, מאוד פשוט. בן אדם רוצה להיות מאושר, תמיד נתחיל מהכם. בן אדם רוצה להיות מאושר. להיות מאושר זה אומר תמיד לרצות את מה שקורה. למה אתה לא רוצה את מה שקורה? כי אתה לא מבין למה זה קורה. עכשיו, יש שתי אפשרויות. או שיש סיבה לכל דבר, או שאין סיבה. בוא נגיד, לא דווקא כל דבר. נגיד שמישהו, תני לי דוגמה לדבר שכשקורה לך שאת לא רוצה אותו. דוגמה. שאני לא רוצה? נגיד את חולה, כואב לך ראש. דוגמה. נגיד את כל הראש, לא רוצה. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שיש סיבה למה זה קורה, או שזה אקראי. נכון? יש עוד אפשרות? מבינה את מה שאני אומר? גם אבל כשאתה אומר כאילו אקראי, גם כשאתה אומר אקראי, אתה יודע, זה גם משהו מורפל כזה שאולי יש כל מיני סיבות שאנחנו גם לא יודעים אותן. לא, מבחינה אובייקטיבית. אקראי מבחינה אובייקטיבית. מבחינה אובייקטיבית, או שאלוהים השתגע ודפק אותך, או שהוא תכנן ודפק אותך, נכון? לא. או שהייתה תוכנית או שלא הייתה תוכנית, שזה סתם ככה. אני לא. בואי ננתח. אני הבאתי על עצמי את הדבר הזה. בואי ננתח. מה? מה? עוד פעם? אני הבאתי על עצמי את הדבר הזה כואב. זה אני חושבת. תעצרי. תגידי לי דבר אחד שאת חושבת שהוא רע. שאם יקרה לך תחשבי שהוא רע. אחד. שום דבר לא רע. שום דבר בעולם לא רע לך? מה? שום דבר בעולם לא נחשב רע בעינייך? לא, יש דברים שאני לא מקבלת. מה לדוגמה? לא מקבלת, אבל... מה הדבר הכי טוב? נעשה הפוך. מה הדבר הכי טוב בעינייך? תני דוגמה לדבר מאוד טוב, לא הכי טוב. מאוד טוב שקורה בחיים, שאת אומרת, זה מאוד טוב. דוגמה שמישהו נולד, מישהו מת, מישהו התחתן, לא יודע, משהו. תני דוגמה, משהו. שאני רוצה
נו. שמישהו נולד, זה טוב, מתחתנים זה טוב. יפה, מתחתנים זה טוב. אוקיי, עכשיו, שמתגרשים זה טוב באותו מידה? לא, כי אם זה היה טוב באותו מידה, לא היית אומרת שכשמתחתנים זה טוב, נכון? נכון, יפה. עכשיו נשאל שאלה. זאת אומרת שאת חושבת שלהתגרש זה פחות ממה להתחתן. או שרבים, שאחד, עכשיו האמא הזאת זרקה את הילדים שלה מהחלון, נכון? זה רע. אם שהולידה אותם, עשתה מסיבה זה טוב, שזרקה אותם מהחלון זה רע, נכון? עכשיו, זאת אומרת, שלא יצויר, נגיד שהיו זורקים אותך, או שאת היית רואה מישהו שזורקים אותו, היית מאוד רע, מה פתאום? כן. נכון, יפה. או, עכשיו, נכון? מצאנו משהו רע. יפה, עכשיו, למה זה רע לך? כי את אומרת, רגע. מקבלת. יפה, למה? כי את לא רוצה את זה. כן. למה את לא רוצה את זה? זה בדיוק הנקודה שאנחנו מתמקדים. אם תצליח להבין, אבל למה לא? אתה להתמודד עם דברים הלאה. אז זאת אומרת, לא, שנייה. עכשיו, נגיד, מישהו לקח את נקצין, מישהו לקח את הילדים שלך, זרק אותם. הרג אותם, רצח אותם, רע לך, נכון? למה זה רע לך? כי את לא רוצה את זה, מה פתאום? לא רוצה. אבל למה את לא רוצה? מה זאת אומרת? למה שירצח לי אותם? לא מסכימה עם ה... לא מסכימה. למה את לא מסכימה? ואם היו אומרים לך... לא מבינה את הסיבה. ואם היו אומרים לך, אם היו אומרים לך, תקשיבי, את יודעת למה הרגו לך את הילדים? בשביל להציל את כל האנושות. היה בא אלוהים, אמר לך, תקשיבי, נכון, מסכים איתך, זה גרוע, אבל הייתי צריך להציל את כל האנושות, זה או הם או כל האנושות. אני אומר, טוב, אני מוכנה להקריב אותם, נכון? גם אז זה לא מאושר בשלמות, כי אתה אומר, רגע, אבל את אלוהים, אתה לא יכול לסדר שהם גם יישארו חיים וגם תציל את האנושות? כאילו מה, אתה לא יכול לקבל משהו? אני לא יודע למה דווקא אני. לא, אתה אלוהים, אתה כל יכול. זה כמו, נגיד, הדתיים אומרים, היה פיגוע, אבל הוא ניצל. איזה נס. איזה נס. אם אלוהים לא עושה נס, לא עושה את הפיגוע בכלל. למה זה מורה עשה את הפיגוע והציל אותך? בכלל לא עושה פיגוע. הרבה בריאותו. אבל זה עדיין רע. נכון. תראה, נגיד, כל המשפחה נהרגו, איך אלוהים אוהב אותי שניצלתי. אם הוא כל כך היה אוהב אותך, לא היה מכניס אותך לגרז מלכתחילה, כן? אבל בעיקרון, מה שמת לב? שככל שאת מבינה יותר למה זה קרה, ככל שמשכנעים אותך, את יודעת, זה קרה, אני אתן לך דוגמה, נגיד שהילדים שלך היו חולים במחלה סופנית, שהם סובלים, ומישהו היה הורג אותם, אז היית אומרת, הוא לפחות הציל אותם, שהם לא סובלים, נכון? את אומרת, או, זה אפילו טוב. זאת אומרת, ככל שאתה יותר מבין את הסיבה... בכל דבר לראות החיובי... לא אמרתי את זה. לא שמעת אותי אומר את זה, אמרתי משהו אחר. לא. אני כרגע לא אומר מה לעשות, אני רק מנסה להבין את המצב. כשבן אדם מבין למה הדבר קורה, הוא רוצה אותו יותר. האם זה נכון? מוסכם הדבר? אם אתה מבין למה זה קורה, אז אתה רוצה, אם מישהו נותן לך סתירה, והוא אומר לך, אתה יודע למה נתן לך סתירה, כדי שלא ייפול עליך, דחפתי אותך, אז בסדר. הבנו את הסיבה. נכון. עכשיו אני אומר משהו. עכשיו, כל דבר רע שקורה לבן אדם בחיים, יש רק שתי אפשרויות. או שיש סיבה למה זה, מבחינה אובייקטיבית, או שיש סיבה מבחינה אובייקטיבית למה זה קורה, או שאין סיבה. שכחות. נכון. אין לנו הסבר על זה. נכון. אם היה הסבר, לא היה בעיה. אבל אני אומר משהו אחר. יש רק מבחינה אובייקטיבית, מבחינה, כאילו, מבחינת האמת. לא יצויר שיכולנו לדעת הכל. פשוט באובייקטיבית, בתיאוריה. או שיש סיבה למה זה קרה, שמישהו אמר עכשיו אני רוצה שיקרה בגלל סיבה מסוימת, או שאין סיבה, נכון? עכשיו, אם יש סיבה למה זה קרה, שקורה לך דבר רע, אם יש סיבה למה זה קרה, ותביני את הסיבה, האם זה ימשיך להיות רע? לא. לא, יפה. עכשיו, אם אין סיבה למה זה קרה, ותדעי שאין סיבה למה זה קרה, ב-100%, אם את ב-100% תדעי שאין סיבה למה זה קרה, האם את תשאלי למה זה קרה? עוד קצת אני... אני אסביר לך. הבן אדם רע לו. למה רע לו? כי הוא אומר, למה זה קרה? למה זה קרה? נכון? אין הסבר. הוא לא כועס כי אין הסבר. הוא כועס כי הוא רוצה לדעת את ההסבר ואין לו הסבר. אתה לא כועס כי אין לך הסבר. אתה כועס כי אתה רוצה את ההסבר שאין לך. חסר משהו. עכשיו... כן, עכשיו אם היית יודע בוודאות של 100% שאין הסבר, אם היית יודעת, בודקת, מגיעה למסקנה שאין שום אפשרות בעולם למצוא שום הסבר למה זה קרה, האם היית בתוכך ממשיכה לשאול, אבל למה זה קרה לי? לא. אז גם אז היית מאושרת בשלמות. נכון? תסבירי. שכן, אבל... לא יכול להיות שכן, אין יכול להיות, אנחנו מדויק. אני פשוט שואל, אין דבר כזה
שאין הסבר. אני חופרת, אני תמיד במחשבות... אז תמיד טוב לך? מושלם? לא מושלם. למה? כי לא מצאת הסבר. לא, תראי, תראי, אני רוצה להבין, קודם כל, שנבין את הלוגיקה פה. הלוגיקה היא פשוטה. לכל הדברים בעולם, בוא נלך ברמת פרט, כל אירוע בודד, או שיש לו סיבה או שאין לו סיבה. אם תצליח להבין את הסיבה של כל הדברים, ממילא לא יהיה לך אף פעם רע. או אם תצליח להבין שאין סיבה לשום דבר, או לדבר הספציפי, גם אז לא תרצה להבין אותו, וגם אז לא יהיה לך רע. ואז מה אתה תחווה? תחווה השתוות רצון. כי אם אני לא רוצה להבין את זה, אני לא מתנגד לזה, אז יש לי השתוות. ולכן, עכשיו, כל זמן שהאדם לא יודע אם יש סיבה או אין סיבה, כי יש פה לכאורה שאלה. אוקיי, כל מה שאדם לא יודע אם יש סיבה או אין סיבה, אז הוא מתחיל להסתבך רגע. יש סיבה או אין סיבה? ואם יש סיבה, מה הסיבה? ואם אין סיבה, למה הסיבה? מה מסתבך? ומה אני אומר? אני אומר, בן אדם צריך פעם אחת להבין, לחקור, לשבת, להיכנס לחדר, לקחת דבר שנראה לו רע, או משהו שקורה לו, משהו שהוא לא רוצה אותו בחיים, ולשאול, למה רע לי מהדבר הזה? מה הסיבה שהדבר הזה קורה? אתה נגיד מישהו מקלל אותך בעבודה, אתה לא רוצה לראות אותו, בסדר? אתה אומר לצלך, למה הדבר הזה קורה? אני חייב להבין את הסיבה. מה הסיבה? אני חייב להבין את הסיבה פה. מה, למה עכשיו זה קורה? אבל לקחת את המקרה הזה ולהגיד, למה זה רע לי? לא, שיניתי. למה זה רע לי? הכוונה, למה קורה לי דבר רע? כאילו, למה קורה הדבר הזה? למה עכשיו? לא למה רע לי. למה כרגע הוא מקלל אותי? למה כרגע אני חווה רגש רע? זה גם אותו דבר. יש עכשיו אירוע, מישהו מקלל אותך, יש אותך... למה אני רוצה להרגיש טוב? לא, אני מחדד. יש עכשיו מציאות. אתה בעבודה, אוקיי? ומישהו מקלל אותך וזה רע לך, בסדר? עכשיו בוא תסתכל על זה מבחוץ. מבחוץ. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים מצב שיש בן אדם שעומד, פותח את הפה, עושה סאונד מסוים, גלי קול מסוימים, מישהו אחר שומע את זה באוזן, ואז הוא חווה את זה בצורה רע. זה המציאות שאנחנו רואים, נכון? יש לו, זה מציאות כרגע, זה מציאות שאנחנו רואים, אנחנו רואים פה מציאות מסוימת. עכשיו, המציאות הזאת בעיניך נדמת לך כדבר רע. אתה אומר, הדבר הזה רע לי, לא מקובל על הדבר הזה, נכון? לא מקובל שהוא מקלל אותי ואני כועס, נכון? עכשיו, בוא ננסה להבין למה הוא קילל אותך ולמה כעסת. אבל זו סיבה... אפשר להגיד את הסיבה. מה הסיבה? זה רגע, רגע, הנושא פשוט, אתה צריך להבין את זה, לא כמו של, למה הוא זה, למה כעסתי כי הוא קילל אותי. לא, אתה חורה, לא, אני אומר שזה כן סיבה כאילו שפשוטה, לא כזאת, אבל כאילו בעצם אני חושב ש... למה הוא קילל אותך? בוא ניקח דוגמה נגיד, בוא נתרכז. נראה לי כי אני לא שלא עם עצמי. בסופו של דבר. אוקיי, אתה, בסדר, ולמה אתה לא שלם עם עצמך? אז אותו אין לי בעיה, לא משנה. מה הדבר שגורם לך להרגיש רע? אחד יגיד, גורם לי להרגיש רע שהוא קילל אותי. אחד יגיד, כמוך, גורם לי להרגיש רע שאני לא שלם עם עצמי. בסדר? אחד יגיד, גורם לי להרגיש רע שיש לי רצון. לא משנה, כל אחד יגיד, גורם לי להרגיש רע משהו אחר. קח את אותו דבר שאתה חושב שגורם לך להרגיש רע, ותנסה לגלות את הסיבה שלו. עכשיו יש שתי אפשרויות. או שתבין את הסיבה שלו, ואז תרצה אותו, או שתבין שאין לו סיבה, ואז תפסיק לשאול למה הוא קורה, ואז גם תרצה אותו. אפשר לדבר? תסביר מה אמרתי. ברור שנדבר, אנחנו מדברים על זה. תסביר, מה הבנת? הבנתי. שמעתי ופנותי. כן. נקודה, נקודה. תמקד אותו, אוקיי. לא משנה מה שרגיש רע. כן, אבל תמקד את הסיטואציה. קח את הסיטואציה, תפרק. שים את האצבע על הנקודה שהיא זאת שגורמת לך להרגיש רע. לפרק את הסיטואציה עצמה. כאילו, יש סיטואציה גדולה. הוא קילל אותך ורצית ובסוף הרגשת רע. אוקיי. תנסה להגיד, אוקיי, מה הדבר שהוא גרם לי להרגיש רע? לדוגמה, זה שאכפת לי מה שחושבים עליי. אוקיי. לדוגמה. נכון. זה שאני לא שלם עם עצמי. מה הסיבה של זה? כי לא שלם עם עצמי. שים את האצבע, מה הדבר הזה שגורם לך להרגיש רע שהוא קילל אותך? לא. שאתה חושב מה חושבים עליך? לא. שאתה לא שלם עם עצמך. אוקיי. למה אתה לא שלם עם עצמך? כי אתה חושב שיש בך דברים רעים. למה אתה חושב שיש בך דברים רעים? כי אתה חושב שיש דברים רעים במציאות. למה אתה חושב שיש דברים רעים במציאות? שאלה מעניינת. נכון? עכשיו, תנסה לגלות, כי אני לא רוצה אותם. למה אני לא רוצה אותם? כי אתה חושב שהם רעים. מי גורם לי מה לרצות? בכל מקרה, תנסה לשים את האצבע על הדבר שהוא זה שגורם לך להרגיש רע, ותנסה לגלות מה הסיבה שלו. וכל דבר נגיע למשהו אחר, תקשיב, קח את הדבר שמעצבן אותך באירוע, ותנסה לגלות מה הסיבה שהוא ככה. ויש רק שתי אפשרויות בסוף. או שתגלה את הסיבה, אם תלך עד הסוף, או שתגלה את הסיבה האמיתית, ואז אין לך יותר שום שאלה, כי אתה מבין למה זה, אז אתה רוצה את זה,
כי אם אתה מבין ואתה לא רוצה, אז עוד לא הבנת. כי אתה אומר, אבל למה זה ככה? אבל לא רוצה את זה, אבל למה זה? אז עוד לא הבנת מה הסיבה. אז אם אני מבין, אז אני... אם אתה מבין באמת, אז אתה רוצה. אני רוצה? כן. אז מה? את הדבר, אז כבר לא רע לך. איזה דבר? שיקלל? את דרך הדוגמה. לא, דרך הדוגמה. הוא מקלל אותך, זה לא מעניין בכלל. כי מה שגורם לך להרגיש לך, זה לא שהוא מקלל. זה שאתה לא רוצה את זה, שאתה נגיד חושב מה חושבים עליך. עכשיו, תנסה לגלות מה הסיבה שבגללה אכפת לך מה חושבים עליך. אבל יש בסוף שתי אפשרויות. או שתבין שאין סיבה, ואז אם אין סיבה, טוב, אין סיבה, אז אני לא יכול לשאול למה. אין סיבה, ואז אני מקבל את זה, כי אין סיבה. או שתגיד, יש סיבה, ואני מבין אותה, אז אני גם, אז אני רוצה את זה שאני לא מרוצה מהמציאות. יש בסוף מציאות, יש מציאות, יש לך רגש מסוים, אתה חווה רגש, אתה חווה רע, אתה חווה חיסרון, אתה חווה פחד, בסדר, אתה חווה חרדה. עכשיו יש שתי אפשרות, או שיש לזה סיבה או שאין סיבה. אם יש סיבה ותבין מה הסיבה, אז הסתדרת. ואם תבין שאין סיבה, אז גם הסתדרת, כי ממילא אתה תפסיק לשאול למה. שאלה אם הסיבה, אז אתה לא מדבר על סיבה של כי ככה וככה. לא, נניח שכי ככה וככה, אבל למה זה ככה וככה? כי ככה וככה, ולמה זה ככה וככה, ולמה זה ככה, עד שתגיע לסוף. אז איפה זה? אתה בעצם אומר סיבת כל הסיבות, נכון? מה זה הסוף? זה שאלה אחרת, אבל קודם כל תבין את הלוגיקה, אנחנו עובדים מסודר, לא קופצים. אבל השאלה אם יש סוף. נכון? נכון? בוא תמשיך הלאה. רגע, חכה, קודם כל שנבין, אנחנו צועדים לאט לאט, אנחנו צועדים מסודר. למה צריך לצעוד מסודר? למה מסודר? כדי שבראש שלך זה יהיה תהליך מסודר. שאז אתה תבין גם לעבור אותו, שרה שאתה הולך, אתה תוכל לשחזר אותו בראש שלך. כמו שרשרת, איך אתה רוצה? עכשיו הנה איך הגענו, שכשאתה תגיד אני רוצה להיות מאושר, תגיד רגע, אבל מאושר זה לרצות. רגע, אז אני יכול לרצות? בכלל יש אפשרות כזאת? אבל מה גורם לי לרצות? כאילו שאתה תוכל לעבור את התהליך הזה עם עצמך. שחזר אותו בראש שלך. עכשיו הנה איך הגענו, שכשאתה תגיד אני רוצה להיות מאושר, תגיד רגע, אבל מאושר זה לרצות. רגע, אז אני יכול לרצות? בכלל יש אפשרות כזאת? אבל מה גורם לי לרצות? כאילו שאתה תוכל לעבור את התהליך הזה עם עצמך. זה משהו חדש עכשיו. זה משהו חדש. זה טוב שזה חדש. אוקיי. מה, אתה רוצה לחזור על הקודם? לא. אני מבין, כל מה שעד ה... אני יודע שזה לא... אני טוען דבר בסיסי. לכל דבר, ואפשר להביא את זה מהרבה כיוונים. ופעם מהכיוון או עכשיו מהכיוון הזה. לכל דבר בעולם או שיש סיבה או שאין סיבה. בסדר? או שיש ואין, או לא משנה, יש בסוף משהו מסוים. יש בסוף משהו. עכשיו יכול להיות שאי אפשר לגלות את זה. יכול להיות שיקח לך 3,000 שנה לגלות את זה. יכול להיות שתשתגע בדרך, יכול להיות שתסבול, אבל לא יודע, יכול להיות. לא נכנסתי עכשיו לשאלה האם אפשר, איך אפשר, לא השאלה. אנחנו רואים, בתיאוריה יכול להיות שיש, אנחנו רואים, מבחינה אובייקטיבית או שיש או שאין. כן, בסופו של דבר אתה מבסס הכל שתמיד יש אמת. לא משנה מה, העיקר שיש... לא, יכול להיות שגם אין הסבר. לא, אז אין הסבר, זה גם אמת מסוימת. נכון, אתה צריך לחוות מוחלטות. זהו, אתה צריך לדעת ש... אתה באופן סובייקטיבי, אתה צריך שבאופן סובייקטיבי אישי, אתה תחווה ביטחון מוחלט ב-100%, או שיש סיבה, או שאין סיבה, או שאין לך הסבר, או שאתה לא יכול למצוא, אבל שתהיה מוחלט. לא משנה בעצם. לא משנה במה, לא אכפת לי מה תגיע. אם אתה באופן מוחלט, תבין שאין לך שום אפשרות להבין, אתה גם תפסיק לנסות להבין, ואז גם יהיה לך טוב. אבל זה קשה, כי אתה לא, תמיד לא, אף פעם לא תהיה בטוח. אני אמרתי שזה קל. לא. אנחנו מדברים על העיקרון. אה? אף פעם לא תהיה בטוח, אם יש... איך אתה יודע? זה גם שקר, איך אתה יודע? אתה ניסית? אולי אם תנסה מתישהו תהיה בטוח. אולי אם אתה 30 יום רצוף תנסה להבין, בסוף תשתגע ותהיה בטוח. אולי. לא יודע. אל תגיד, איך אתה בטוח שאי אפשר להיות בטוח? אני לא קופץ את הדבר לדבר, יכול להיות שאי אפשר, לא משנה, כל האפשרויות טובות, כי גם אם תגלה שאין אפשרות, אבל תגלה את זה, תבין במוחלטות שאין אפשרות. אבל למה אתה תרגיש טוב אם תבין את הסיבה, אם תבין שאין סיבה או אין סיבה? בוא נבדוק, מאוד פשוט, נבדוק. בוא נבדוק, מה השאלה, שאל. אם בן אדם יבין שאין שום סיבה לשום דבר, האם הוא יהיה מאושר? כל הדוגמה שעזרה להבין את זה, אם אתה חמקה ומסבירים לך לתוכת המכה, אז כזה... אבל... פה אני לא מבין את זה, כאילו, אם תבין את הסיבה, אז תבין... תקשיב, תקשיב, תקשיב. יש לך, אתה תבדוק מעצמך, מעצמך. משהו שנדמה לך רע. אני אלך גם הפוך. כשבן אדם קורא לו משהו מאוד טוב, למה הוא מאוד רוצה את זה? כי הוא מאוד חושב שזה צריך להיות ככה. למה נגיד חתונה, נדמה לך כדבר מאוד טוב, כי אתה אומר, רגע, אני ממש מבין למה זה צריך לקרות.
כאילו, גם רמת ההנאה שלך היא תלויה בעד כמה אתה מבין את הסיבה של הדבר. ככל שאתה חושב, וואלה, זה מוצדק, וואלה, זה אני עוד יותר טוב לי. תגיד, הנה, יצא הצדק לאור, לדוגמה. אני חושבת שאני מבינה את השאלה שלו, נגיד שהוא יבין שהסיבה שמישהו החליט לדפוק אותו, וזהו, זאת הסיבה, אין מה לעשות, מישהו החליט לעשות רע. אבל למה הוא החליט לעשות רע? החליט, ומישהו בשבילו החליט שהחוויה... ולמה הראשון החליט? החוויה, אבל עובדתית, החוויה הוחלטה שהבן אדם ירגיש רע, לדוגמה. הוא הבין את זה, הצליח להבין את זה, לא יודעת איפה הוא הצליח. אז למה שהוא יחווה טוב עכשיו? אני חושבת, אני חוזר זה מה שאתה אומרת, למה שהוא יחשוב? הוא הבין ש... הוא הבין, נגיד, לא יודעת איפה הוא הצליח, שאל. שאלוהים רוצה לדפוק אותו. כן, ואלוהים של אלוהים, ומי שברא אותו, והסיבה הראשונה, החליטה שהמשחק הוא, אז למה שהוא עכשיו יהיה לו? זו השאלה שלך? תחזור עליה בשפה שלך. למה ש... כמו שאמרה, למה שאם אני אבין סיבה אחת, למרות שאני יודע שמשהו מסתתר פה, שסיבה זה גם אין סיבה. אני לא אמרתי את זה, אתה תחכה, אל תקפוץ. 500... לא ידידי, עכשיו אנחנו בדוסי החדש. סבבה, אז אני מחוז אותו. אבל למה אני אבין שסיבה אחת... אוקיי, הסיבה היא שעד גיל 50 תסבול, ואחר כך אני אין למה. סתם נגיד. למה אני ארגיש טוב עם זה? אני אמרתי שתרגיש טוב עם זה? לא, זה מה שאתה חושב שאמרתי, לא אמרתי זה. כי גם אם זה ככה, אבל למה זה דווקא, ולמה אתה לא מרוצה מזה? רגע, אבל למה זה ככה? אבל למה אני צריך לסבול 50 שנה ואחר כך ליהנות, נכון? זאת אומרת שעוד לא הבנת מה הסיבה. איך אני... אבל אתה, אז אתה אומר בעצם, שאם אני אבין, אם אני אבין, אז אני כן ארגיש טוב. נכון. למה? בוא נבדוק. תראה לי דבר אחד בעולם, שאתה מבין למה הוא קורה, ובכל... תראה לי מישהו אחד בעולם... תראה לי דבר אחד שאני בטוח בו, לא, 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 לא. אני טוען בו טיעון. אני אביא טיעון ונבדוק אם הוא נכון או לא. בסדר? הטיעון אומר שאי אפשר להרגיש רע, אלא אם כן אתה לא מבין, אלא אם כן אתה רוצה להבין את הסיבה של הדבר ואתה לא מבין אותו. אי אפשר להרגיש רע, אלא אם כן אתה רוצה להבין למה זה קרה ואתה לא מבין. כי אם אתה רוצה ואתה מבין, אז אתה לא רע. עכשיו תבדוק אם מה שאמרתי זה נכון או לא, בוא נבדוק. האם יש מישהו שמרגיש רע, האם בן אדם בעולם יכול להרגיש רע בלי שהוא ירצה להבין למה זה קרה ושתוך כדי זה הוא לא יבין למה זה קרה? אני אתן לך דוגמה, אני רוצה לתת דוגמה. בן אדם הולך ברחוב, רואה דבר מכוער, אומר, הדבר הזה מכוער. למה הוא חושב שזה דבר הזה מכוער? כי הוא לא מבין מה הסיבה שזה ככה. אפילו שהוא חושב, אפילו שבן אדם אומר זה מכוער, זה גם נקרא שהוא לא מבין את הסיבה. כי הוא אומר, לא, אתה יודע למה הם עשו את זה ככה? זה יפה. זאת אומרת, אפילו יופי וכיעור, זה לפי סיבה. אני מבין את הסיבה, עכשיו הבנתי את הסיבה. זה יפה. נכון? נגיד שמראים לך איזה קשקוש, זאת אומרת, זה קשקוש. חלו, אבל תראה, אבל יש פה איזה משהו בפנים. עכשיו הבנתי את הסיבה למה זה הקווים ככה, איזה יפה זה, נכון? נכון? לא. זאת אומרת שרמת הסביעות של הרצון... מה? לא. זאת אומרת שרמת הסביעות הרצון שלך עם המציאות היא פונקציה, היא תלויה, בעד כמה אתה מבין את הסיבה, את השכל שבדבר, למה זה ככה? מה, למה זה ככה? למה? מה זה הברדק הזה? למה פה דופקים אותי? למה אני כל הזמן רוצה דברים שקורים אחרת? למה אנשים מעצבנים אותי? למה אני לא מצליח לשלוט בעצמי? למה? מה הסיבה? ועכשיו אני אומר שאם תבין מה הסיבה, יכול להיות שאין סיבה, יכול להיות שלא תבין, יכול להיות שאי אפשר להבין. איך להבין זה שאלה אחרת, אבל אני אומר שאם תצליח להבין מה הסיבה, אז ממילא תרצה את הממילא, זה יראה ביניך כיצירת אומנות. שכשיהיה לך רע, אתה תחווה את זה כיצירת אומנות. וגם אמרתי בנוסף על כך, זה הבנת אותי? לא, אין בערך. בוא תבין, המטרה זה שתבין בדיוק. אני לא יכול להבין לגמרי את ה... מה אמר? עכשיו אתה אומר שאתה לא יכול להבין. אני אמרתי שאתה יכול להבין? עכשיו אמרתי שאתה יכול? לא. אני אמרתי שאם תהיה, אם תבין, תהיה מאושר. אמרתי שאתה יכול להבין? לא. לא, אז אל תגיד שאתה לא יכול. כי לא אמרתי שאתה יכול. אתה חייב להפריד, לא להרבב. אם אתה יכול או לא יכול, זה שאלה אחרת. לא שאלנו אם אתה יכול. לא שאלנו איך, שאלנו. לא יצויר שאתה יכול. האם תבין, האם תהיה מאושר? לא, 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 בוא נבדוק, בוא נבדוק. לא, אל תקפוץ לי, אבל איך אני אבין, אבל אין אפשרות. לא, השאלה לא יודע אם יש אפשרות או אין אפשרות. אני לא רוצה להתקן, אז בוא נבדוק. אז בוא נבדוק. בוא נבדוק, נו, אנחנו בודקים. אוקיי.
בוא ניקח דוגמה כאילו? כן, תן דוגמה. בוא, מה אנחנו, בוא, בוא. אני אגיד מישהו מקלל, למה הוא חושב עליי, שלם עם עצמי. מה אנחנו בודקים? למה? אני טענתי טיעון. אני טענתי טיעון. אי אפשר לסבול. כאילו, אם אתה סובל, זה רק בגלל שאתה רוצה להבין את הסיבה ואתה לא מבין אותה. האם זה נכון? 100% נכון לצורך... כאילו, זה... בואי נגיד, הבנת את זה? זאת אומרת, שאם תבין תמיד, אז לא הלך רע. האם זה גם נכון? כאילו, נסיק מכך, נכון? הגיוני, אם אתה אומר שאני רע לי רק אם אני רוצה להבין ולא מבין, זאת אומרת שאם אני תמיד, אם אני תמיד יבין, או אם אני אף פעם לא ירצה להבין, תמיד יהיה לי טוב. או אף פעם לא יהיה לי רע, בסדר? רע לא יהיה לך, האם זה הגיוני? זה אותו מהות של אותו משפט. כי אם זה רע כאשר אני רוצה ולא מבין, אז אם אני לא ארצה, או שאני תמיד יבין, אז לא יהיה לי רע, נכון? הגיוני? יומי לחלוטין, עכשיו איך מדהים למקום של לא לרצות ונעשה, להבין, לא לרצות להבין. או להבין. על ידי שמנסים להבין. ומתאמצים מספיק, עד שאתה מגיע או להבנה, או להבנה שאתה לא מבין. אבל במוחלטות, כי אם אתה יכול פיפס אחד להתאמץ יותר להבין ולא התאמצת אותו, אתה תמיד תגיד, רגע, אני יכול להבין ולא מבין או שאי אפשר להבין? אי אפשר להגיע למוחלטות כזאת. איך אתה יודע? רגע, אתה חייב לקלוט מה עכשיו אמרת. שאתה אמרת אי אפשר, אמרת את זה במוחלטות. במוחלטות. אבל אמרת שאי אפשר להגיע למוחלטות. אתה אומר לי במוחלטות שאי אפשר להגיע למוחלטות. כן. מה כן? אז הנה הגעת במוחלטות. אני אומר לך במוחלטות שאי אפשר להגיע למוחלטות. אז הנה עכשיו אתה אמרת משהו במוחלטות. על מה שאתה מדבר. על העניין שאתה מדבר. אז אני אפשר. להגיע לסיבת הסיבות ולהיות בטוח שזאת הסיבה האחרונה. ואין אחריה עוד סיבה. תקשיב, מבחינתי. שתגיע למסקנה, תקשיב, אם בן אדם היה בטוח ב-100% שהוא לא יכול להבין מה סיבת הסיבות, אם היה בטוח, אין שום אפשרות בעולם שאני מבין מה סיבת הסיבות. ובנוסף לזה הוא גם היה מבין שבלי להבין את סיבת כל הסיבות, הוא אף פעם לא להבין את המציאות. אז במילה הוא היה מבין באופן מוחלט שהוא לא יכול להבין את המציאות. אז במילה מה היה קורה? הוא מפסיק לנסות להבין את המציאות. אז מה היה קורה? הוא מפסיק לשאול. אז הוא היה מאושר. אני צודק? טוב. אתה, מישהו הבין אותי? כן, הבנתי מה שאתה אומר. אני הבנתי מה שאתה אומר, אבל אני לא מסכים איתך. אז בוא, קודם כל, מה, מכל, בסדר גמור. אז בוא נראה מה, מה הבנת, מה אמרתי. אמרת שאם אתה יכול להבין את כל הסיבות, את הסיבה של כל הסיבות, כן. אתה תהיה מאושר. ואם אתה לא יכול להבין את הסיבה של כל, של כל הסיבות, אתה תהיה בטוח שאתה לא יכול להבין אותה, אז גם כן תהיה מאושר. למה? ככה אתה טועה. אבל למה? לא, אבל הסברתי למה. אז אני אסביר, אז אני אסביר. אוקיי, אז בוא תסביר. בן אדם זורקים עליו אבן, הוא אומר, רע לי, למה? כי אני לא מבין למה זרקו על האבן, כי אמרנו שרק אם אתה רוצה להבין אתה לא מבין, בסדר? זה עכשיו. אתה טוען, אתה אומר. לא, בוא נבדוק, אז אם אתה לא מסכים איתי, אז בוא נבדוק. לא, אז בוא נבדוק. עדיין, בינתיים לא אז בוא נבדוק. אז טוב מאוד, אז טוב מאוד, עוד יותר טוב. עוד יותר טוב, בוא נבדוק. האם קיים בעולם אפשרות להרגיש רע? אני אותו אין טיעון, אתה כדי להרגיש רע אתה צריך לרצות להבין ולא להבין. אם לא תרצה להבין למה. או שתרצה להבין למה, ובאמת תבין למה בשלמות, אז לא תרגיש רע, אם זה נכון? לא. בוא, למה לא? בוא תיתן לי דוגמה. תן דוגמה. אתה לא יכול להגיע לסיבת הסיבות. אמרתי שאפשר להגיע. כן, אתה אומר שאם אני אגיע לסיבת הסיבות... לא, לא, עכשיו אמרתי משפט אחר, עכשיו אנחנו אומרים משפט אחר. את רוצה להסביר לו? זה מה שאני אומר. לא, לא, עכשיו חזרתי אחורה, חזרנו אחורה, עזב אותי, אי אפשר. בואו אני אגיד את זה לפי איך שאתה רוצה. בן אדם מרגיש רע כי הוא לא יכול להבין את סיבת כל הסיבות, בסדר? והוא רוצה להבין, והוא לא יכול להבין, ולכן הוא מרגיש רע. מה אתה חושב? מה אתה חושב? זה אתה טוען, שבגלל שהוא לא מבין, בגלל זה רע לו. אז מה אתה חושב? אז מה אתה חושב? אני טוען שלכל העולם רע, והוא לא מבין בכלל למה רע לו. אז מה אתה חושב? למה רע לו? אני באתי לשמוע ממך מה אתה חושב, למה רע לבן אדם שהוא לא מבין למה רע לו. ואתה מנסה לשכנע אותי שאני צריך להבין את סיבת כל הסיבות. לא אמרתי את זה. ואני יכול להבין את סיבת כל הסיבות. לא אמרתי את זה. אז הנה, אז אני אתקן, אז אני אתקן. אני אומר שאתה צריך לנסות להבין את סיבת כל הסיבות. לנסות. לנסות. כן, לנסות. לנסות. אוקיי. אבל לא לנסות כמו לנסות לזכות בלוטו. לנסות הכוונה ב-100% מהיכולת שלך. 100%. לא פיפס אחד פחות. שזה מתחבר לקודם, תביא את כל היכולות, אוקיי? ואז יש שתי אפשרויות. או שתצליח להבין, ואז הסתדרת.
או שתגלה שאין אפשרות להבין, ואז תפסיק לנסות להבין, ואז גם הסתדרת. לא אמרתי שאפשר. אני אומר שאתה צריך לנסות ב-100% להבין, ואם באמת תנסה ב-100% שאתה תרגיש שזה אמיתי, זה לא אי אפשר לשקר אותי, כן? הבן אדם יכול לשקר את עצמו. אתה צריך, אתה צריך לנסות ב-100% להבין, לא אכפת לך מה אמרו, מה חשבו, מה חשבת. כי אני עכשיו מנסה להבין עד הסוף את הדבר הזה. מתי תדע שזה 100%? כשלא תשאל מתי זה 100%. מאוד פשוט. כשאתה תהיה משוכנע שזה 100%. זה מאוד פשוט. בסופו של דבר אתה צריך להגיע למוחלטות. או שתגיד, הנה, זה הסיבה של כל הסיבות, מוחלט, ואז הבנתי את הכל ואז טוב לי. או שתבין, אין שום אפשר, או שיהיה לך מוחלט, שאין שום סיבה, או שיהיה לך מוחלט שאין שום אפשרות להבין אם יש או אין סיבה, או שיהיה לך מוחלט שכרגע אתה לא יכול להבין, העיקר שיהיה לך מוחלט. עכשיו, אם אתה תהיה במוחלטות שברגע הזה, נגיד שמישהו מקלל אותך, זורק עליך אבן, אוקיי? אם אתה תהיה במוחלטות שאתה מבין מה הסיבה, אין לך בעיה. אם אתה תהיה, שאתה מבין סיבת כל הסיבות, אז אין לך בעיה. אם אתה תהיה במוחלטות שאתה לא יכול להבין את סיבת כל הסיבות, אז אתה לא תנסה להבין מה הסיבה. כי אם אי אפשר להבין את סיבת כל הסיבות, אז מה הטעם לחפש? כדי להבין את הסיבה האמיתית, צריך להבין את סיבת כל הסיבות. ואם אתה תהיה בטוח שאין אפשרות להבין את סיבת כל הסיבות, אז בעצם זה אומר שאין אפשרות להבין את הסיבה, ואז ממילא אין שום טעם לשאול מה הסיבה. ואז גם קדימה, נכון. ואז תהיה מרוצה שהוא זרק על חייב. לא, כי אתה לא תשאל למה. כי אם תהיה בטוח שאין אפשרות, אתה לא תשאל למה. הסיבה שאתה ממשיך לשאול למה, כי אתה אומר, אבל אולי יש סיבה, ואני לא מבין אותה. אם היית בטוח שאין סיבה, לא היית שואל למה. אם היית בטוח שאין אפשרות, אתה לא פסיכי, אתה לא מנסה לעשות דברים שאתה לא יכול. מתי הפעם האחרונה שניסית לעבור דרך קיר? לא זכור לך, נכון? למה? אין אפשרות, נכון? נכון? בטוח לנו? מתי הפעם האחרונה שניסית לעבור דרך אש? אין אפשרות. אם היית בטוח שאין אפשרות, אז אין אפשרות, אז נגמר הדיון. אם אתה אומר, אין שום אפשרות בעולם שאני מבין מה סיבת כל הסיבות, אבל אתה נותן לי דוגמה אחרת, אתה אומר לי, אם עברתי דרך אש ונשרפתי והבנתי את הסיבה, אז אני לא, אז אני אקבל את זה, זה בסדר. אני ארגיש בסדר עם זה. זה לא נכון. אם הבן אדם מקללים אותו, והוא מרגיש עם זה, הוא מרגיש עם זה פגיעה, אתה אומר לו, תשמע, אם תגיע לסיבה, למה הוא מקלל אותך? או שתגיע להבנה שאתה לא מבין את הסיבה. אוקיי. או שתגיע להבנה, או שאתה לא מבין. שאתה לא יכול אפילו תיאורטית להבין, ואז ממילא אתה לא תנסה להבין, ואז ממילא לא יהיה לך רע. שאתה לא יכול. אני מסכים איתך. אתה אומר, רגע, אין אפשרות להבין את סיבת כל הסיבות. אני אומר לך, הוא יכול להיות. אבל תהיה מוחלט לגבי הדבר הזה. אם תהיה בטוח במוחלטות שאין שום אפשרות בעולם להבין את סיבת כל הסיבות, אתה פשוט תגיד, נכנעתי, ושהם ימשיכו לחפש, אני הפסקתי לחפש, ובזה נגמר הדיון. אתה צריך להיות משוכנע שאין אפשרות. זה ברור, אבל... זאת אומרת שגם אם אלוהים, זאת אומרת, תבין, זאת אומרת שגם אם עכשיו יבוא אלוהים ויגיד לך, אתה יודע? בוא אני אגלה לך את סיבת כל הסיבות, אתה לא תלך, תגיד, אבל אני יודע שאין אפשרות. כי אם עכשיו אלוהים יגיד לך, אתה יודע, הנה אני אגלה לך, ואתה תגיד, טוב, תגלה לי, סימן שאתה חושב שאולי יש אפשרות שאתה יכול לדעת. זה מוחלט. אה? אז זה לא מוחלט. כן, אתה צריך להגיע למצב שאפילו אם אלוהים עצמו יגיד לך, בוא אני אסביר לך. תגיד לו, עזוב, אני הבנתי שאין אפשרות להבין. לא, אתה לא תצליח לשכנע אותי. אם זה ברמה הזאת, אז אתה בטוח שאין לך אפשרות להבין, ואז אתה לא מנסה להבין. אתה לא מנסה להבין, אין שכל, אין דאגות. אבל במוחלטות, זה לא בכמעט. יכול להיות שגם אין אפשרות, אבל אתה צריך להיות מוחלט שאין אפשרות. ואיך תהיה מוחלט? אנחנו מתחברים לנקודה הראשונה. אם תתאמץ ב-100%, והיחיד שאתה לא יכול לשקר אותו, זה את עצמך. כשאתה שואל אותי מה זה, זה כדי לצאת ידי חובה. אתה כאילו מנסה, שאני אגיד לך מה זה נקרא להתאמץ ב-100%, כדי להגיד, הנה, התאמצתי, לא התאמצתי, ידידי, להתאמץ ב-100%, פירושו שאתה תחשוב שהתאמצת ב-100%. אוקיי, אבל צריך לעשות מה, כלומר, זה לא שאני מציין פה, ולהמשיך את החיים. אתה צריך לחפש, מה זה אומר, אז מאוד פשוט, אתה שואל, הזמן לעשות פרקטית, מאוד פשוט, זה של הבנה, אתה אומר, אני רוצה להבין, מה הסיבה שבגללה, תראה, הלוגיקה היא פשוטה, יש מלא אירועים בעולם. עכשיו אם אתה קצת מתחיל לפתח את החשיבה שלך, אתה קולט שזה עובד לפי חוקיות מסוימת, או לפי חוסר חוקיות מוחלטת, או לפי חוקיות מסוימת, בסדר? עכשיו אתה אומר, אני רוצה להבין, האם יש חוקיות לאירועים האלה, או שזה אקראי? ואני רוצה להבין את זה עד סופו. עד סופו פירושו, עד שאני אשתגע מזה, או עד שאני אתייאש מזה, או עד שהשאלה הזאת תרד מהפרק, אוקיי? עד שננקה אותו, משהו אחד.
ואם תתאמץ עד הסוף, יש שתי אפשרויות. או שבסוף תבין את הסיבה, תגיד, אה, וואלה, יש סיבה, הנה, מצאתי אותה. אולי פתאום תבין שיש ואין סיבה זה אותו דבר ולא אין לך שאלה, יכול להיות הרבה דברים. או שתגיע למסקנה שאין אפשרות להבין. אבל אז אתה כבר לא תשאל יותר למה זה קורה. כי אם אין אפשרות להבין, אז מה הטעם לשאול למה זה קורה? ואם לא תשאל למה זה קורה, אז גם לא תסבול. נכון? מה אתה אומר? חייב יותר להבין את זה שאם אין סיבה, כי אין לך מה לעשות, אין סיבה, אבל אם יש סיבה אחת... אם אתה חושב שתיאורטית אולי מישהו בעולם יכול לגרום לך להבין מה הסיבה, אתה תמשיך לחפש אותה. אתה צריך להגיע למוחלטות, איך שאמרתי, שגם אלוהים לא יכול לשחד אותך. שחור לבן. מוחלט, לא שחור לבן. מה? אתה תשקר את עצמך, אתה יכול מה שאתה רוצה. או שיש, או שאין. או שאין אפשרות להבין, אבל אתה צריך להגיע למוחלטות. אז כשאני אגיע לסיבה... כשאתה תגיע למוחלטות, ידידי. לא כשאתה תגיע לסיבה, כשאתה תגיע למוחלטות. אם תגיע למוחלטות שיש, זה אומר שהבנת אותה, ואם הבנת אותה אתה רוצה. אם תגיע למוחלטות שאין, זה אומר שאתה תפסיק לחפש, כי הגעת למוחלטות שאין. אם תגיע למוחלטות שאתה לא יכול להבין, אתה גם תפסיק לחפש, כי אתה לא יכול להבין. לא אמרתי שתגיע למוחלטות שיש. נכון? כן, אני מסכים איתך. זה הפואנטה של הכל. רק אני לא מסכים איתך שאתה יכול להגיע לסיבת הסוגיה. אני אמרתי שאתה צריך להגיע? לא, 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 לא. מה אמרתי שאתה צריך להגיע? לא, לא, הגענו אליה. הגענו אליה. שאיבא, הטענה שלו שאתה צריך להגיע לסיבה... לא, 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 לא. לא, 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 מה? אתה לא מוטיבציונית למשהו. כן, או יש סיבה או אין סיבה, אבל תגיע במוחלטות לסיבה. לא, לא, לא. תגיע להבנה. להבנה שיש. לא, לא, גם לא, גם לא, גם לא, גם לא. לא נכון, אתם אומרים את כל הדברים חוץ מאת המילה הכי חשובה. כן. למוחלטות. לא אכפת לי, לא, לא, אם אמרת אז אתה בסדר, תקשיב. אתה אומר שאני צריך להגיע להבין את הסיבה שקרה. לא, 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 אתה צריך להגיע למוחלטות שיש או שאין או שאתה לא יכול להבין. שלוש אפשרות טובות באותו מידה. מבחינתי תגיע למוחלטות שאתה לא יכול להגיע למוחלטות, בסדר? לא אכפת לי. מה שאמרת לי קודם שאתה לא יכול להגיע למוחלטות, מה אמרתי לך? אתה בטוח בזה במוחלטות? אם היית בטוח במוחלטות, שאתה לא יכול להגיע למוחלטות? אני דיברתי לך על הסיבה, ואני אמרתי לך על הסיבה שאי אפשר להגיע לסיבת כל הסיבות במוחלטות, אני אומר לך במוחלטות עוד פעם, אי אפשר להגיע לסיבת כל הסיבות. אתה בטוח בזה? ב-100 אחוז. ואם היה מיליון אחוז, הייתי אומר לך פואנטה זה תגיע למוחלטות, תגיע למשהו שמחויב. זה נקרא ידיעת מחויב המציאות. תגיע למוחלטות, תגיע למוחלטות שיש, תגיע למוחלטות שאין, תגיע למוחלטות שאתה לא יודע, תגיע למוחלטות על משהו, אוקיי? משהו שתוכל להגיד, זה מוחלט. והמזל הגדול, המזל הוא, אחר כך אני אראה לך איתך נתקדם. המזל הוא, זה מזל. כל מה שתגיע זה טוב, זה המזל. תראה את מה שהיית מגיע למוחלטות שאין וזה דופק אותך. המזל הוא שגם אם תגיע למוחלטות שיש זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות שאין זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות שאתה לא יודע זה טוב, גם אם תגיע למוחלטות ששניהם נכונים זה טוב. זה מזל גדול, אתה עצמך שהיה רק אחד טוב וכל השאר דופקים אותך. אבל אתה עושה קצומים, אני אמור לסמוך על המילה שלך, שאין המקסדר. לא, לא יעזור לכם אם תסמוך עליי, אתה צריך לבדוק. הוא תלך את החופש. אתה צריך להגיע למוחלטות, מוחלטות פירושו שאסור לך לסמוך עליי. לסמוך עליי? אני השקרן הכי גדול, אתה צריך לבדוק את כל מה שאני אומר. סבבה, נכון, אבל אני צריך להגיע למוחלטות שמשהו. אתה לא צריך. אני מנסה לגרום לך להבין שאם אתה תגיע למוחלטות שיש סיבה או שאין סיבה, או שאתה לא יכול להגיע, אם יש או אין, אז אף פעם לא תרגיש יותר רע. עכשיו, אם אתה תבין את זה באמת, אז בכל פעם שיהיה לך רע, אתה תגיד, רגע, אני חייב להבין, יש סיבה, אין סיבה או שאני לא יכול?
ואז בסוף אתה תגיע למוחלטות, ואז בסוף לא יהיה לך יותר רע. אתה לא קשור פה לסמוך, אין פה מה לסמוך, אין פה מה... אולי זה לא נכון, כאילו... אז למה, מה לא נכון? אם תגיע למוחלטות שיהיה סיבה, יהיה לך רע. אל תפחד, תגיע למוחלטות שיהיה סיבה ותבין אותה, יהיה לך רע. לא, אני אגיע למוחלטות שאין סיבה? לא, אם תגיע למוחלטות שיהיה סיבה ותבין מה הסיבה, יכול להיות לך רע. אני לא יודע. בוא נבדוק, אז בוא נבדוק. מה זה אומר להגיע למוחלטות שיהיה סיבה? פירושו להבין אותה. אם אתה לא מבין אותה ולא מרוצה ממנה, אז עדיין יש לך שאלות למה, אז עוד לא... להבין מה, ש... לא, לא, אל תחשוב מה היא, לא, לא. גרגמל שהחליט עלינו, או שהיא... לא, זה לא סיבה, זה לא סיבה. גרגמל החליט עלינו, אבל מה זה פותח? ולמה הוא החליט עלינו? אז זה לא סיבה, סיבה. זה... כאילו משהו מופסד יותר. לא, סיבה. אתה מתכוון... תקשיב, גרגמל החליט עלינו, זה מספק אותך? לא. לא, למה לא? כי אתה אומר, אבל למה הוא החליט עלינו? מה הסיבה שהוא החליט עלינו, נכון? אז עוד לקחת על הסיבה הראשונה. ולמה הוא החליט עלינו? כי ככה בא לו בבוקר. למה ולמה. מה זה אנחנו תמיד אומרים? אתה בדקת? עד הסוף בדקת? האם אתה בטוח ב-100% שאין סוף ללמה? בוא נניח שכן. בוא נניח שאתה בטוח. אם היית בטוח ב-100% שאין סוף למה הסיבה, אז ממילא היית בטוח ב-100% שאין אפשרות להבין מה הסיבה של שום דבר. נכון? תסביר. לא, אל תגיד לי כן, כן, תסביר. אם אני בטוח... אם היית בטוח ב-100% ש... אם היית בטוח ב-100% שאין... שתמיד יהיה למה ולמה ולמה. זו היה לי שאלה, לא הייתי שואל שאלות. למה? כי זה הכל למה, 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 למה. ואז במילה היית מבין שאין אפשרות למצוא את הסיבה האמיתית. ואז במילה היית מפסיק בכלל לשאול למה דברים קורים. כי אין, בכל מקרה אין אפשרות בסוף להבין למה בשורש. הייתי שואל למה... הייתי מפסיק לשאול למה דברים קורים. שום דבר, כל... לא היה לך יותר רע אף פעם. בוא נבדוק. הייתי מפסיק לשאול על הדברים קורים, כי הייתי בטוח שאין סיבה. עכשיו יתוש היה עוקץ אותך, היית מדמם למוות, לא היית שואל למה. כי היית יודע שכל תשובה שאתה תיתן, תמיד תוכל לשאול למה. אם היית בטוח ב-100% שאין סוף ללמה... אם יתוש היה עוקץ אותי... אם עכשיו יתוש עוקץ אותך, ודבורים עוקצים אותך, ואתה סובל... רגע, לא חושב לי רע בלי שאני אשאל שאלה? זה מה שאמרנו קודם, לא. זה בדיוק מה שדיברנו קודם. רע זה כאשר אתה שואל ואין לך תשובה. נכון? זה מה שדיברנו קודם, אתה יכול להגיד, עוד לא התקדמתי בקודם. תבדוק. זה נמצא דרך היה. אתה צריך לקחת את כל ההרצאה המוקלטת, לשמוע אותה, לנתח משפט משפט, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון, נכון, לא נכון. יש פה תהליך. עכשיו בוא נלך איתך, בסדר? אתה אומר שאתה בטוח שאין אפשרות להבין מה הסיבה הראשונה. איך אתה בטוח? מה שאלתי? בדקת. יפה. זה אומר שאתה לא בטוח. אתה יודע למה? אוקיי. בוא נראה למה. למה? למה? כי כשאתה אומר בדקתי, זה דבר סובייקטיבי. כשאתה אומר, אני ישבתי וחשבתי וחשבתי והגעתי למסקנה שאין אפשרות, זה עדיין סובייקטיבי. כי בתוכך אתה אומר, אולי איך בדקת? בשכל. אבל אולי בשכל שלי אני לא יודע הכל. האם אתה חושב שהשכל שלך יודע הכל? לא. אתה חושב ש... האם, כי עובדה שאתה אומר שאתה לא יודע מה הסיבה הראשונה, לדוגמה, כן? נכון? אתה אומר, אני אשאל אותך ככה, האם אתה חושב שבן אדם יכול להבין את כל המציאות? לא. אתה בטוח שאי אפשר להבין. להבין את הסיבה הראשונה זה כאנלוגיה ללהבין את הכל, בסדר? אני בטוח שאי אפשר להבין את הכל. אבל אם אי אפשר להבין את הכל, זה אומר שאתה לא מבין את הכל. אז אם אתה לא מבין את הכל, אז איך אתה בטוח שאי אפשר להבין את הכל? אם אתה מבין שהשכל שלך מוגבל, אז אתה גם לא יכול להיות בטוח בשום דבר. אתה לא יכול להגיד, כי אולי יש דרך ואתה לא יודע עליה. ולכן אתה גם אומר, אליעד, ספר לי מה הדרך. יכול להיות. בסדר? אני בטוח שאי אפשר להגיע לשם, ואולי יש לך דרך. אז אולי המוח שלי לא מספיק גדול. המוח שלך יותר גדול. כשבטוחים לא שואלים... אולי אני עוזר במוח שלך. כשבטוחים לא שואלים מה הדרך. אתה יכול להגיד שאתה בטוח שעד היום לא מצאת. אתה לא יכול להגיד שאתה בטוח שאין אפשרות להגיע. ואני בטוח... שאי אפשר להגיע לשם. עכשיו אני בטוח. אתה לא יכול, אתה בטוח שאתה יכול להגיע. אני בטוח, בשכל שלי, שאי אפשר להגיע לשם. אז למה, איך אתה בטוח? עוד פעם. אני בטוח, בדקתי. כי בדקת, אבל איך בדקת? באמצעות השכל. באמצעות השכל שלי בלבד. יפה, אבל האם אתה חושב שהשכל שלך הוא מוחלט, הוא אובייקטיבי, הוא מושלם? הוא מוחלט ואובייקטיבי לגביי.
לגבי, זאת אומרת שאתה אומר שהוא מוחלט לגביך, אבל לא מוחלט מוחלט. יפה, זאת אומרת שאתה מודה שהשכל שלך הוא לא אובייקטיבי. הוא סובייקטיבי. הוא סובייקטיבי, ברור. ומאחר שהוא סובייקטיבי. השכל שלך הוא אובייקטיבי. לא יודע. ומאחר שהוא סובייקטיבי, לכן אתה לא בטוח, לכן אתה לא באמת יכול להיות בטוח שמבחינה אובייקטיבית אי אפשר למצוא תשובה. תתרכז. אם אתה מבין שהשכל שלך הוא סובייקטיבי, אז אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר בצורה אובייקטיבית. האם זה נכון? לא. כן, אני אומר את זה. כן? למה כן זה נכון? סובייקטיבי זה אני, ואובייקטיבי זה גם כן אני. לא, מה זה אובייקטיבי? אובייקטיבי זה הכל, אבל זה אני מדבר על הצד שלי, באובייקטיביות שלי. שלי, אותם שלי, אותם שלי. אז סובייקטיבי, סובייקטיבי אובייקטיבי. אז בוא נגדיר, בוא נגדיר. לא, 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 אנחנו מסכימים, אנחנו מסכימים, זה רק עניין של ההגדרות. אוקיי. עניין של ההגדרות. זה נכון. עניין של ההגדרות, רק בוא נגדיר, נגדיר מה זה אובייקטיבי, בוא נגדיר. אני אגיד לך מה זה אובייקטיבי בעיניי. אובייקטיבי בעיניי פירושו המציאות כפי מה שהיא, בלי להיות תלויה ביכולת תפיסה של אף אחד בעולם. זאת אומרת, יכול להיות שיש איזה משהו מסוים שאף אחד לא יכול להבין אותו, ועדיין מבחינה אובייקטיבית הוא כזה, למרות שאין שום אפשרות להבין אותו. האמת המוחלטת, האמת לאמיתה, האמת האחת, האמת האבסולוטית, היא אובייקטיבית. זאת אומרת אובייקטיבית, היא כפי מה שהיא. תבין, כרגע או שיש אלוהים או שאין אלוהים, או שיש סיבה או שאין סיבה, זה לא משנה אם אתה יכול להבין, זה לא משנה אם אתה לא יכול להבין, לא משנה. יש, או שיש או שאין, או שלא יודע מה. אבל משהו קיים בסוף, או ששום דבר לא קיים בסוף, אבל בסוף יש איזה משהו, אחד. עכשיו, והוא נכון בין אם תבין אותו, בין אם לא תבין אותו, בין אם אתה יכול, בין אם תשקר, לא משנה, בין אם, גם אם כולם יגידו משהו, האמת לא תשתנה. נכון. זה נקרא אובייקטיבי. עכשיו, כשאני שואל אותך, האם אתה בטוח במשהו, הכוונה, האם אתה חושב שהוא נכון מבחינה אובייקטיבית? יפה, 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 נכון, נכון. ולכן האדם תמיד ממשיך לחפש. זה הרעיון. הבנו? סיכום. מה הבנו בסיפור? נו, שמישהו יסכם. אתה תסכם. התחלנו מעניין הזה, שמה זה אושר? שמישהו יסכם. אתה תסכם. התחלנו מעניין הזה שמה זה אושר, שאיך שבעצם אנחנו רוצים לאחד את הרצון עם המציאות, ובעצם הגענו למסקנה שבמשהו רע, איך אנחנו מבינים משהו רע, זה משהו שאנחנו בעצם לא מבינים את סיבתו, ואז אנחנו הגענו למסקנה שרוצים להבין ולא מבינים. רוצים להבין ולא מבינים. כי אם אתה לא מבין ואתה לא רוצה, זה גם בסדר. יפה, ואז פה יש, כמו שאמרת, שתיים או שלוש אפשרויות. או שאנחנו מנסים להבין, ויש סיבה אחת שהיא סיבת כל הסיבות, ואז אנחנו בעצם מחפשים את המוחלטות. או שהמוחלטות... הסובייקטיבית שלך. הסובייקטיבית שלך. הסובייקטיבית שלי, או שיש סיבה אחת שהיא סיבת כל הסיבות, אנחנו מוחלטים ואנחנו מסכימים על זה, או שאנחנו באופן מוחלט, באופן ודאי, אומרים שאנחנו... שהכל אקראי, לכתוב על ההפך. ואין שום סיבה לבוא שדברים קורים כאילו. ואז גם לא תשאל מה הסיבה. ואז אין לי שום סיבה לשאול, בגלל שאני מאמין באופן מוחלט שאין סיבה... אין מאמין, נגמר המאמין. ואז אין לי רע. או ש... עוד אפשרות, או שאתה יודע באופן מוחלט שאתה לא יכול לדעת. או שאנחנו לא יודעים, כן. אבל במוחלט. הבנו את הדבר, תקשיבו, זה דברים, זה היררכיה, זה לא סיסמאות, זה לא תיאוריות. יש פה מסודר, שלב שלב, אוקיי? להעמיק, להתבונן, ובסוף מגיעים למחויבות, ואז הכל מסדר. אני אוסיף לכם עוד דבר, שתדעו לכם, בן אדם שיגיע למחויבות, כי מה אמרנו עכשיו? אם תגיע למחויבות לגבי יש סיבה, אין סיבה, מחויבות, כאילו לידיעת המחויב, אם תגיע להבנה מוחלטת של יש סיבה או שאין סיבה או שאתה לא יכול לדעת, תהיה מאושר. ועכשיו אני אוסיף עוד משהו, אם תצליח להגיע לידיעה של דבר מחויב כלשהו, לא משנה מה, אם תהיה בטוח בדבר אחד בחיים שלך, גם אז תהיה מאושר. אף אחד בעולם לא יודע שום דבר בצורה אובייקטיבית. יש ספק, יש ספק. נכון. ואני אומר שהמחויבות שאמר, קודם התחלתם לזרוק, הוא אמר שיש, הוא אמר שתגיע שאין, לא, אמרתי תגיע למחויבות, ועכשיו, שתגיע למחויבות שיש, או למחויבות שאין, או מחויבות שאתה לא יודע, ועכשיו אני אוסיף יותר מזה, אני אצמצם את זה יותר.
תגיע למחויבות כלשהי, תהיה בטוח במשהו. כי אם תהיה בטוח במשהו, תוכל אחר כך לייחס אליו את כל הדברים, אוקיי? הרעיון הוא שתגיע למחויבות במשהו, בלי להיות, בלי לדעת שום דבר בצורה אובייקטיבית, אתה לא יכול לחיות פה בעולם. יש לי שאלה קטנה, אבל מה יותר קל להבין? עוד פעם, מה יותר קל? מה האמת? מה אכפת לי מה יותר קל? לא, לא, אני באמת, אני אומר, מה יותר קל? האם יותר קל להבין שכל מה שקורה זה אקראי, או האם יותר קל להבין שלכל דבר יש סיבה? אני אגלה לך סוף, אני אתן לך את התשובה. אתה יכול להתייסר שנים אחרי החיפושים, אחרי הסיבות. אתה מבין מה אני אומר? ולחקור ולמוד... עצור, עצור, התשובה פשוטה, התשובה פשוטה. אתה אומר, אתה שואל שאלה פשוטה, מה יותר קל להבין? שיש סיבה או שאין סיבה? בוא ננסה לחקור קודם, מה הייתי צד כדי לחקור קודם? אולי אני אחקור מה הסיבה, מה הסיבה? סוף סתם סבלתי ובכלל אין סיבה, נכון? כן, אבל ברגע שבן אדם אומר, אולי יש סיבה, הוא כל החיים שלו חוקר ועובד, משקיע זמן מזה. תבין, הדבר הכי קל... אין, הוא כבר לא עושה כלום. לא נכון. למה? כי עובדה שהוא, כי הוא לא בטוח שהם. אתה לא יכול להגיד, אין, לא ניסית להגיע ליש. למה? הגעת למוחלטות הזאת. אם הגעת, אין שאלה. אין שאלה. אבל תקשיב, בוא אני אפשט לך. אני לדוגמה חושב שכל מה שקורה בעולם הוא אקראי ואני מוחלט בזה ואני לא יודע. איך אני יודע שאתה לא מוחלט? איך? כי מה אמרת? כי אמרת אני חושב. לא אמרת כן, זה ככה. כן, ברור. שים לב, ברור. אתה לא, אתה, באינסטינקט שלך אתה לא משקר. ברור. כשאמרת אני חושב, אני... זה לא אובייקטיבי. אם היית יודע שזה אובייקטיבי, היית אומר זה ככה, זה לא אומר אני חושב. האובייקטיביות פה לא מעניינת אותי, מעניינת אותי פה הסובייקטיביות שהיא טובה לי. אם היא מספיק טובה לך, סבבה. היא לא באמת טובה לך. עובדה שכשקורה לך משהו, אתה עדיין מחפש מה הסיבה שזה ככה. לא נכון. לא נכון. יש דבר שרע לך בחיים, שלא מספיק טוב לך. יש דבר שטוב לך יותר מדבר אחר. לא, זה לא מסובך. באת לפה? כן, זה מה שחשבת שזה יותר טוב מאשר לא לבוא לפה, נכון? זאת אומרת שיש משהו שיותר טוב, פחות טוב, זאת אומרת שיש משהו שרע. אין בשום דבר בחיים, הכל טוב לך מוחלט. אם יקרה, יכול להיות תיאורטית שיקרה משהו שיהיה לך רע. כן. כן, ואת, איך, איך, אבל אם אתה בטוח שאין סיבה, אז איך יכול לקרות לך דבר רע? כל מה שיקרה לך רע, אתה לא, לא, לא תרגיש רק, אתה לא שואל למה זה קורה. לא, אתה אבל עוד הפעם פה, מה הרבה שני דברים. אני עכשיו חולה במחלה סופנית. כן. אין סיבה. אז למה רע לך? אני אתן לך דוגמה, בן אדם אחד מעשן 50 שנה. לא, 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 אתה, תן לי דוגמה ממך לדבר רע שיקרה לך. בן אדם מעשן 50 שנה, לא מקבל שום מחלה. כן. בן אדם אחד, כל החיים שלו חי בבית מרקחת, מקבל מחלה סרטן בריאות. אוקיי. ההוא של עצמו יש סיבה, למה זה קרה לי, למה דווקא לי, למה ב-29 לחודש, זה למה לי. ויש אחד שאומר, זה קרה לי, אין סיבה. אז לא רע לו, אז לא רע לו, אז משהו, נכון, אז לא רע לו, אם הוא בטוח שאין סיבה, לא רע, נכון? זה מה אני חושב, הכל אקראי בעיניי. זה רק מראה ששום דבר לא אקראי, לכל דבר יש סיבה, זה רק מראה מה ש... זה רק מראה את ההפך ממה שאתה אומר. זה רק מראה שצריך לבדוק. צריך לבדוק. אל תהיה בטוח כל כך. אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לתת תשובה לשאלה שלך, מה הכי קל לגלות? שיש סיבה או שאין סיבה? מה הכי קל להבין? מאוד פשוט, הכי קל להבין את האמת, זה הכל. מה קשה להבין? דבר שהוא לא אמיתי. אם זאת האמת ותבין אותה, אין יותר קל מזה. הכי קל זה להבין, מה יותר קל? להגיד את האמת או משקר? את האמת, ברור. הכי קל להבין זה מה... ולכן, במקום לשאול מה הסיבה ומה הסיבה, תשאל האם יש סיבה? עכשיו אפשר לעשות הרצאה של 5 שעות, איך נגלה האם יש סיבה או אין סיבה? עכשיו, זה דיון חדש, אבל בעיקרון, אל תנסה להגיע למקום מסוים, אל תנסה ל... עכשיו, האם... כמו שתראה לך, ג'ון, האם בכלל... האם בכלל יש סיבה? מה זה סיבה ותוצאה? נגיד סיבה ותוצאה, אני אתן לך דוגמה נגיד. אם יש קשר בין האירועים השונים, אז יש סיבה ותוצאה. אם אין קשר בין האירועים השונים, אז אין סיבה ותוצאה. לדוגמה, אתה שאל, האם... שבן אדם מפסיק לשאול את השאלות האלה. אז זה מה שאני אומר, אתה צריך להגיע לשם. זה בדיוק מה שאני אומר, שאתה צריך להגיע לשם. אני אומר שאתה צריך להגיע למצב שהדבר האחרון שעניין אותך בחיים זה אם יש סיבה או אין סיבה. כי אם תבין שאין, אז לא אכפת לך אם יש או אין. ואם תבין שיש, גם אתה לא שואל אם יש או אין, כי אתה יודע מה הסיבה. נכון. ואז אתה לא צריך... זה בדיוק מה שאמרתי. הבנו, והוספתי שתזכרו לגבי הנושא של המחויבות. שבן אדם יגיע למחויבות במשהו, הוא גם יהיה מאושר. מוחלטות, אמרנו. מוחלטות. מחויבות, לא בכוונה מחויבות, הכוונה שהוא יגיע לידיעת המחויב, שזה מחויב שזה ככה, מצד עצמו, לא בגלל שנדמה לי או בגלל שנראה לי, לא, זה באמת ככה. שהוא לא יגיד אני חושב, שהוא יגיד זה ככה זה. אם תצליח, שיהיה לכולם המשך חיים מעניינים. תודה.